ערב טוב לכם מהיכל הספורט. כצפוי, מלא עד אפס מקום. לא תמצאו כיסא אחד פנוי כאן בהיכל היפה הזה הערב. 4,500 איש הגיעו מירושלים ומספרים לי שאם אפשר היה הרבה יותר, היו כאן הרבה יותר. אם כן, אדום מצד שמאל שלי, צהוב מצד ימין שלי, הרבה מאוד קהל כאן. אווירה בהחלט לקראת משחק כדורסל גדול, לקראת גמר גביע מעניין באופן מיוחד. מכבי תל אביב הופיעה 29 פעמים בגמר, היום זאת הפעם ה-30 שהיא משחקת בגמר, ולקחה 27 גביעים. כמובן הפועל ירושלים, כידוע, הגמר הראשון, ומי יודע, אולי יש לה מזל של מתחילים. אנחנו כבר יודעים את החמישיות, בואו נתחיל עם מכבי תל אביב, זו החמישייה הרגילה, הנפל, צ'יימברס, קאטה, ג'אמצ'י, צ'ורצ'יץ'. צ'יימברס חזר בכושר טוב, גבי, מן החופשה שלו המאושרת בארצות הברית. כן, וראינו שלעומת הקשיים שהיו לו בהתחלה בגביע אירופה, הוא לא רק השתפר בסוף העונה, אלא במשחקים החשובים בישראל, בגביע, בליגה, הוא בעצם ההבדל. הוא בעצם השחקן הדומיננטי שקבוצות אחרות מתקשות למצוא לו תשובה. אני בכלל חושב שכל הסיפור הזה של מכבי תל אביב, סביבת תוארים, זה הגזמה גדולה. מכבי תל אביב השנה לא הצליחה בזירה האירופית, היא רוצה לקחת את הדאבל, דבר עם כל אחד במכבי תל אביב, הם רעבים מאוד לשני התוארים, וילכו עם כל הנחישות והרצון שיש להם. בוא נראה את החמישייה של הפועל ירושלים, ויש כאן שינוי, ברנסלי, דיוויד ברנסלי, שקלה 15 בחצי הגמר, פותח בחמישייה במקומו של רוברטס שפצוע, וזה יכול להיות סוג של יתרון מסוים, נכון, להפועל ירושלים, דיוויד? כן, ברנסלי מקנה לירושלים עוד יכולת קליעה. אם מדובר על השמירה של צ'ורה עליו, או אפילו של צ'יימברס, אם הוא יכול למשוך אותם החוצה קצת, זה עלול להשפיע לטובת הפועל ירושלים. בצד השני, רוברטס ידוע כי שחקן ההגנה מצוין, אחד הטובים בליגה, ויכול להיות שברנסלי לא יצליח לעצור לא את צ'ורה ולא את צ'יימברס באותו מידה. ירושלים, אם היא רוצה לנצח, חייבת לנצח על ידי שחקני החוץ שלה, על ידי משחק מהיר, והכי חשוב, על ידי קליעה טובה מבחוץ, כדי להוציא את שחקני מכבי תל אביב מעמדתם הנוחה מתחת לסל. צוין שהקבוצות המצליחות בגביע אירופה שניצחו כאן במגרש הזה, וקשה לנצח במגרש הזה, כולם קלו באחוזים גבוהים מבחוץ, דבר אחד. דבר שני, השתמשו בהצלחה בשיטות שמירה מגוונות, ולא נעמדו באישית הרגילה שמרבית המאמנים שלנו אולי קצת קופים על שמריהם, שנוקנים בה, שיחקו אזורית, אזורית אישית מעורבת, ונתנו למכבי בעיות שמכבי התקשתה לפתור בעיקר בדקות האחרונות. כן, גם הנה רובן וירובניק, ששפט כמובן בדיוק לפני שבוע בגמר גביע אירופה לאלופות, והוא יחד עם עידו ברגמן שופטים את המשחק הזה כאן הערב. גם בילי תומסון, שהוא למעשה הברומטר של הפועל ירושלים, משחק עם תרבושת על היד, זו פציעה כבר ותיקה, דיוויד. כן, אין ספק שבילי תומסון הוא השחקן החשוב ביותר בירושלים, שהוא במשחק, הפועל ירושלים מסוגלת לנצח כל קבוצה, שהוא לא במשחק, היא קבוצה די בינונית. הדור הזה יישאר של הפועל ירושלים. ברנסלי כאמור בחמישייה האדומה במקומו של רוברטס, ואדי גורדון עכשיו עם הכדור. הוא הולך נימה לברנסלי, והכדור החוזר הראשון בהתקפה של הפועל ירושלים בידיים של נוריס קולמן. אדי גורדון עכשיו תחת שמירה של קטש. קולמן, בילי תומסון וצ'ורצ'יץ', האיש שיוצא אל בילי תומסון. ג'אמצ'י אחראי על פאפי תורג'מן. 10 שניות על שעון הזריקות בהתקפה הזאת. בילי תומסון מקבל תחת שמירה חזקה, כדור חוזר של תום צ'יימברס. מכבי תוציא עכשיו את ההתקפה הראשונה שלה, והיא התקפה מתפרצת. הנה קטש. הפועל ירושלים תקפה בשל כמעט דקה בתחילת המשחק, ומכבי ב3.5 שניות עושה את הסל הראשון של המשחק. עודד קטש. כן, יש פה בעיה שבעצם מכבי תל אביב שיחקה בסגנון שירושלים צריכה לשחק בו, בעוד שירושלים שיחקה את משחק הפנים האיטי והמסורבל שהיא לא מצטיינת בו. עוד מאצ'אפ מעניין כמובן זה נוריס קולמן בהתקפה מול נדב הנפל, שחקן ההגנה הטוב ביותר בארץ. קולמן כמובן שיחק במכבי תל אביב, יש לו הרבה מאוד מה להוכיח במגרש הזה, שבו הוא לא כל כך הצליח כשחקן תגבור בשנה שעברה. כן, העבירה נרשמת לקטש במניעת בילי תומסון מלהשיג את הכדור הזה. תומסון על הקו עם האפשרות לנקודות הראשונות לזכותה של ירושלים. צביקה שרף, מאמן מכבי תל אביב, הופיע בשמונה גמרים, הנה גרשון בגמר השני בקריירה שלו.
תומפסון. הפועל ירושלים פעם ראשונה בגמר, אבל קבוצה ירושלמית כבר שיחקה בגמר, זוהי ביתר ירושלים. ב-1973 המשחק היה אז בחולון, ומכבי ניצחה בקלות. בחצי הגמר ניצחה ביתר את הפועל ירושלים בדרבי ירושלמי. 1973, ביתר ירושלים, קבוצת כדורסל טובה. זה יום ראשון של צ'יימברס, הכדור של ירושלים בשוויון 2, עכשיו אדי גורדון. קולמן, תחת שמירה של נדב אנפלד. במשחק האחרון, אורי, נדב אדוורד די נטרל את נורס קולמן, וזה באמת היה אחת הסיבות העיקריות לניצחון הקל של מכבי תל אביב. יהיה מעניין לראות מה קורה במאצ'אפ הזה היום בערב. נכון. ואילו בצד השני עוד מאצ'אפ מעניין, שאנחנו רואים את קולמן מנסה לשמור על צ'מברס והצליח להרחיק אותו מהסל. צ'מברס לפעמים נתקע רחוק מהסל, התנועה שלו מרחוק איננה טובה, וזה הסוד אולי לנטרל אותו לכמה שיותר זמן. שתי דקות בתוך המשחק הזה, יתרון של שתי נקודות להפועל ירושלים עם הסל הראשון של אדי גורדון במשחק. תום צ'מברס עכשיו מזין את צ'ורצ'יץ', והסל הזה מאושר. 4-4-2 הראשונות של צ'ורצ'יץ', הכדור הולך פנימה אל צ'ורצ'יץ', צ'מברס האיש שמזין אותו, גבוה לגבוה. כן, ברנסלי לא ככה מצליח לשמור עליו, יש כאן הפרשי גובה וכמובן רוברט שחקן הגנה מעולה בירושלים, וברנסלי בכלל לא באותה ליגה בקטגוריה הזאת. פאפי תורג'מן, יש להפועל ירושלים אפשרות לשחק עם פאפי תורג'מן כרכז כמובן יחד עם אדי גורדון, שני מובילי כדור מצוינים דיוויד. בהחלט, וזה יתרון שיש לירושלים על כמעט כל קבוצה. אני רוצה להגיד לכם ששתי הקבוצות פתחו באישית ואישית אגרסיבית מאוד. זה מבטיח לנו משחק נורא נורא מעניין פה. אם לא הסתפקו בבעיית עבירות, כמובן יש בעיה עד כמה עדי יוכל לשחק אחד עם פאפי, שיש לפעמים ביניהם בעיות איך להסתדר, בעיות כימיה. אם יצליחו לשתף פעולה, אז זה באמת בקורט יוצא מן הכלל לירושלים. כן, שניהם יכולים להחליט תפקידים כל הזמן, פאפי כרכז ועדי בחוץ והפוך. אדי בינתיים נכנס מצוין למשחק עם 4 נקודות רצופות, 6-4 לזכותה של הפועל ירושלים, 17 דקות לסיום המחצית הראשונה. יש הרבה איתותים פה דיוויד של אדי גורדון. בהחלט, הוא רוצה להיות טוב, אם אתה זוכר שנה שעברה בגמר הגביע הוא היה רע מאוד והיה לו הרבה קש מהמשחק הזה. אני מקווה שהיום בערב הוא שיחק ברמה הרגילה שלו, ובטח הוא גם רוצה להיות טוב. כן, זה היה מול הפועל חולון, מול נגד הרצליה. נגד הרצליה הוא שיחק עם הפועל חולון מול הרצליה. הרצליה אז לקחה את הגביע, אותו איבדה כאן מול הפועל ירושלים, מסל של אדי גורדון בחצי הגמר. ראינו גם את הנקודות הראשונות של דורון ג'אנצ'י. עכשיו גורדון שם עם הכדור, ברנסלי, אדי גורדון נשמר. כדור של מכבי תל אביב, 30 שניות. אם כן, הפועל ירושלים בזבזה את זמן ההתקפה הזה. זה כמובן מעיד על מה שאמרת לפני רגע, דיוויד, משחק ההגנה האדיר שיש לנו כאן בשלב הזה בשני הצדדים. בהחלט, החבר'ה מרגישים פה את המעמד, הקהל מוסיף הרבה, ואנחנו נראה משחק אגרסיב לאורך כל המשחק. ג'אמצ'י אל נדב אנפלד. נדב הולך פנימה, עבירת תוקף לנדב אנפלד. עזרה פשוט פנטסטית של דיוויד ברנסלי שהתנקם ולקח פעל תוקף נגד נדב אנפלד. כן, זה מה שהוא ניסה לעשות קודם גם נגד צ'ורצ'יץ' ללא הצלחה, וברנסלי כנראה יצטרך לשחק בסגנון הזה במקום השבירה האדוקה תוך תנועה, פשוט להתייצב ולחסום את הדרך אל הסל. אולי בזה הוא יוכל לחפות על נחיתותו בניטור בגובה. אדי גורדון, בילי תומפסון, ברנסלי, פאפי תורג'מן, נוריס קולמן, כדור חוזר של בילי תומפסון. ירושלים מוציאה, מסדרת עוד התקפה, משחקת מאוד מסודר ומבוקר, בניגוד לתחזיות הקודמות שלנו, שהיא תנסה לרוץ, למהר ולהכתיב סגנון לגמרי אחר. פאפי תורג'מן, אלעדי גורדון, עודד קטש, בילי תומפסון מקבל, אין הרבה זמן על שעון ההתקפה הזה, רק 5 שניות עכשיו, ואין סל, אין סל מסמן עידו ברגמן, עבירת תוקף לברנסלי. הספסל של הפועל ירושלים פה תופס את הראש. אולי יהיה לנו אילו חוזר, זה שווה לנתח, האירוע הזה מעורר מחלוקת רבה. כן, הנה פני גרשו, בואו נחכה על ההילוכים החוזרים. הכעס הוא של המאמן, בואו נראה אם יש לו סיבה לכעס. שימו לב ליד שמאל של דיוויד ברנסלי.
זה בהחלט שריקה נכונה לחלוטין. הוא השתמש ביד שמאל שלו לעשות מה שנקרא clear out, לא נתן לצ'מרס את אפשרות לחסום אותו באופן חוקי. שריקה נכונה לחלוטין. אם כן, השריקה של השופט עידו ברגמן במקום. שוויון 6, 14:55 לסיום המחצית הראשונה, NFL. עכשיו 10 שניות בשעון ההתקפה הזה של מכבי תל אביב, גם לה יש מצוקה, NFL הולך פנימה ועושה את הנקודות הראשונות שלו במשחק. 8-6, מכבי תל אביב. מסירה נהדרת של צ'ואה, מסירה נהדרת. כן, צ'וצ'יץ' האיש שמסר. כן, צ'ואה, סליחה. רוב השחקנים הגבוהים בכלל לא מצליחים להתמקם מתחת לסל, ולכן הנפלד קולע במקום צ'מברס ובמקום צ'וצ'יץ', שזה מה שמכבי תל אביב צריכה כרגע. בילי תומסון בתרגיל הזה עובד בפעם השנייה עבור הפועל ירושלים, הוא מוזן בפנים ועושה את הנקודות. נשיא המדינה סופה ונהנה, אנחנו מקווים, מן המשחק. שוויון 8, קטש. צ'מברס עדיין לא במשחק מבחינה התקפית, אולי עכשיו הזריקה הראשונה שלו, וכדור חוזר של בילי תומסון. אבי גורדון הולך והורק, כדור של צ'יימברס. נוציא מהר מאוד את קטש, העבירה היא של אבי גורדון. עבירה ראשונה לאדי גורדון. אבל הוא מנע את המתפרצת, ופיני גרשון מרוצה מאוד מן העבירה הזאת של אדי גורדון. כן, הוא פחות מרוצה מהזריקה, לא כל כך אחראית, הוא הוביל כדור והיה צריך לתת לשחקנים האחרים או להתמקם מתחת לסל, או להתרחק מהסל לפליאה, הוא זרק כדור מזווית לא טובה כשלא היה לו שחקן מתחת לסל, זה אנחנו לא רוצים לראות. אופציית החילוף הראשונה של פיני גרשון הוא דורון שפע שעכשיו כבר מוכן, בינתיים דוריס קולמן מחזיר את היתרון להפועל ירושלים, 10-8. תום צ'מברס מן העבר השני. ונפל ינסה עכשיו להרגיע את המשחק. העבירה היא לאדי גורדון, עבירה שנייה במהירות רבה. הוא ניסה למנוע את הכדור שם מקטש. אם אדי מסתבך בעבירות, תסכים איתי דיוויד, זאת בעיה. הוא מסוג השחקנים שביום טוב יכול להכריע את המשחק לטובת ירושלים. אם הוא יצטרך ללכת לספסל, רע מאוד. הוא יכול להכריע, אבל באותו מידה אנחנו רואים את דורן שפע נכנס, הוא גם שחקן שיכול להכריע, ופאפי מסוגל לזהק כרכז כמובן. רציתי גם להגיד שהיום אנחנו נראה מה תהיה ההשפעה על טום צ'יימברס מבחינת החופשה שלו. מה שהיה בחולון לפני שבוע זה בכלל לא, רלוונטי, מכיוון שזה היה כמו משחק אימון. היום אנחנו נראה אם הוא מסוגל לחזור לכושר. הוא נראה קצת חלוד בינתיים. קצת השלוש הראשון במשחק של עודד קטש. אין יתרון למכבי. נקודה אחת לזכותה של מכבי תל אביב. קטש עכשיו מבצע עבירה, וגם לקטש עבירה שנייה. אם כן, אדי גורדון וקטש בבעיה של עבירות. 13:25 לסיום המחצית הראשונה. מעניין מתי צביקה שרף דיוויד ילך אל הספסל. יש לו שכמובן את ברד ליף שאתה מכיר כל כך טוב, ויש לו את מוטי דניאל. זה הבעיה בלשחק נגד מכבי ונגד הפועל ירושלים. המחליפים לא פחות טובים, הם לא יותר טובים מהשחקני חמישייה. פאפי תורג'מן עכשיו, פאפי בעמדת הרכז המובהק אל דורון שפע. דורון שפע אמור להוסיף הרבה אופציות זריקה מבחוץ, אבל אין לו שנה טובה במיוחד. כן, השלישית של... לא, כן, השלישית של קטש. קטש, זאת בעיה חמורה למכבי תל אביב. לא הופתע מראה את ברד ליף, שהביא הרבה פעמים תקופה עצומה מהספסל דווקא לטובת מכבי, אבל אתה לא רוצה לראות, אם אתה מאמן מכבי, את העבירה השלישית כל כך מוקדם על הרכז שהוא שחקן מפתח שלך. זה קרה גם בגביע אירופה לכל אורך העונה. כן, ארבע עבירות יש למכבי במאזן המצטבר, שלוש מהן של קטש, אחת של נדב הנפל, רק שלוש להפועל ירושלים. עכשיו פאפי תורג'מן יעבוד מול קטש, והפעם קטש מצליח לשמור בצורה נכונה, ואולי מכבי תסגור מתפרצת. יש כמובן עבירה על צ'וצ'יץ' שילך אל הקו. 12:47 לסיום המחצית הראשונה, 11:10 מכבי תל אביב. תסתכלו פה על היד שמאל. הסל מאושר משום שהכדור נגע בלוח בניסיון החסימה. תסתכלו פה על היד שמאל של צ'ואה, זה אוטו שריקה שנתנו בצד השני, ועל זה פיני כועס מאוד מאוד. הוא כבר עלה, על המשטח פה, ו... הוא אמור פה לקבל פאול טכני, ומהר מאוד. אני רוצה להגיד לך שירושלים גם תכננו לעשות את המהלך על קאטה של מנת לקבל, שהוא יקבל את הפאול השלישי, ועשו את זה בחוכמה. זאת בושה, הוא צועק. הטענה של פיני פה זה
שאידו ברגמן לפני שתי דקות נתן שריקה אחר תוקף נגד דייוויד ברנסלי, והוא רוצה את אותו שריקה בצד השני. למען האמת, אני חושב שהוא די צודק בקטע, אבל ככה שהוא משתמש ביד כדי למנוע ניסיון חסימה. בהחלט. אני חושב שהוא לא רק קצת... אם נוכל לראות את זה עוד פעם בהילוך חוזר, לבקש מהניידת... הדבר החשוב ביותר שאתה רוצה משיפוט זה עקביות, שתהיה להם פילוסופיה של שיפוט ויישמו אותה ללא משוא פנים בשני הצדדים כל הזמן. הנה הפאול הטכני. כן, צ'ורצ'יץ' יכול להשלים קודם כל שלוש בזריקה הזאת ועושה את זה. האם זה יהיה מפנה במשחק? תל אביב פתאום ברחת, זה הפרש הכי גדול לאחת משתי הקבוצות מהתחלת המשחק, אחרי תקליט לא כל כך נעימה. אגב, אני רואה את בלד ליפר. כן, עכשיו צ'וצ'יץ' השלים את השלוש, עכשיו ג'אמצ'י עבור עבירה טכנית מקבל את הזריקות. הנקודה השלישית של דורון ג'אמצ'י, 5 למכבי תל אביב, 15-10. הנקודה רביעית בהתקפה הזאת. כן, זה ההתפרצות הזאת של פיני גרשון עולה, כן, לגליל... כדור גם של מכבי תל אביב פה, עוד יותר משמעותי. כן, הכדור נשאר של מכבי תל אביב. זה עבירה טכנית, כן? על המאמן, על הספסל, זה שתי זריקות והכדור בצד. בינתיים זה 5 נקודות, אבל הוא יכול להגיע ליותר. אבל יוצא בפוינט פלי או משהו כזה, שזה יכול להיות מפנה לא נעים לרעת ירושלים. כן, בינתיים ברד ליף במקומו של קטש עם בעיית העבירות על המגרש. צ'יימברס עדיין בלי נקודות במכבי. NFL מחוץ לצ'ורצ'יץ', שחק מחוץ לסל, עכשיו ברד ליף. 9 שניות על שעון הזריקות למכבי בהתקפה הזאת, הכדור הולך לצ'ורצ'יץ'. הפעם לא מקבל את השריקה, תומסון לכדור חוזר. 12-15 לסיום המחצית, 16-10 לזכותה של מכבי תל אביב. ברנסלי, דורון שפע, לבילי תומסון, לא, זה נוריס קולמן, והכדור החוזר של צ'ורצ'יץ'. עכשיו אנפלד. טום צ'יימברס. כן. כן, צעדים לטום צ'יימברס, זה הדבר שקורה לו כל כך הרבה פעמים במהלך העונה. הצעד הראשון והשני ביחד, וזה צעדים כמובן. כן, הדרך היחידה להכניס אותו יותר עמוק מתחת לסל, בינתיים דופקים אותו החוצה משם בהצלחה. ירושלים צריכה לחזור מהר למשחק אחרי התקליט הלא נעימה הזאת, כדי לא לסבול מצלקות פסיכולוגיות מן ההחלטה ומן ההתפרצות של פיני. רפי תורג'מן, עכשיו בבילי תומסון מקבל צ'ורצ'יץ', האיש ששומר עליו, וכדור חוזר של נוריס קולמן בהתקפה. עכשיו נדב אנפלד יוצא עם הכדור מהעניין הזה. יש להפועל ירושלים יתרון מובהק בכדורים החוזרים בהתקפה, דיוויד. זו תכונה שהייתה להם לאורך כל השנה, וזו גם בעיה שהייתה למכבי לאורך כל השנה. הבעיה היא שירושלים לא מצליחים לקלוע אחרי הריבאונד הראשון או השני. כן, בינתיים פיני גרשון מכין את אדי גורדון לכניסה מחודשת למשחק, הכדור הזה של צ'ורצ'יץ'. לוקח את הזריקה, כדור חוזר, יש עבירה של צ'ורצ'יץ'. בניסיון להגיע לכדור חוזר בהתקפה, השתמש ביד ודחף, עבירה ראשונה לצ'ורצ'יץ', חמישית למכבי בספירת העבירות. עבירה לצ'ורצ'יץ'. טוב, פשוט דחיפה מאחור, אין ספק. אני חושב שהמאמן הירושלמי פיני גרשון הרגיש את הרפיון במשחק של הקבוצה שלו, משהו שם לא דופק כמו שצריך, לכן החליט להחזיר את אדי גורדון למרות שתי העבירות שלו, על מנת להביא באמת את השחקן הכי פרודוקטיבית שלו מן הקו האחורי לידי ביטוי נוסף. אם כן, ירושלים חוזרת לטורג'מן ולאדי גורדון בחמישייה משותפת. נוריס קולמן בחוץ, וזה אומר נחיתות גובה נוספת לירושלים, שעד עכשיו אינסטגרם זה לא רע. דורון שפע, אדי גורדון, הדור הזה יהיה של הפועל ירושלים, ברד ליף האיש ששומר עכשיו על אדי גורדון, כן דיוויד. החילוף שביצע פיני עכשיו היה שקולמן יצא ואדי נכנס, וזה מוכיח שנדב עוד פעם מוציא אותו ממשחק, וזה לא פלא שלירושלים יש רק 10 נקודות אחרי 10 דקות. והנה עכשיו יש לה כבר 12, 6 מהן הן של אדי גורדון. תראה, להפועל ירושלים קשה מאוד לייצר נקודות שאדי גורדון לא על המגרש. נכון, לכן הוא צריך להישמר בהגנה כדי לא לחטוף עבירות מיותרות, ועם שתי עבירות הוא יצטרך להיזהר מול ברדלי. עכשיו וברדלי זרק תחת לחץ, והכדור הזה של הפועל ירושלים מתפרצת. בילי תומסון, אולי ההתקפה היפה ביותר במשחק עד עכשיו, והיא של הפועל ירושלים. גם בילי תומסון מגיע ל-6, וזה רק 2 עכשיו. אם כן, היתרון הקטן הזה שמכבי יצרה בעקבות תקרית פיני גרשון הולך ומתבטל. 10 דקות, 16-14 לזכותה של מכבי תל אביב.
צ'ורצ'יץ' שוב רחוק מאוד מהסל ואין אף אחד מתחת הסל, קשה להיכנס, החדירה לא במקום שוב אנחנו רואים התנפשות והתפרצות של פיני עבירה היא של דורון שפע, מוטי דניאל עומד להיכנס בשורות מכבי תל אביב בוא נראה מה קורה כאן במקומו של נדב ונפל לפניכם, אם שמתם לב, דורון שפע שם את שני הידיים על הגב של דורון ג'אמשי, זה בהחלט שריקה נכונה, זה אחת הנקודות שמחתידות, מחתידים אלה מהשופטים השנה, ולפי מה שראינו, השופט צדק. בינתיים צ'מברס קולע את הראשונות שלו במשחק. פאפי טורג'מן מקבל עכשיו, המתפרצת נמנעה. הפועל לירושלים עברה לרוץ, דיוויד. באופן ברור, הפועל לירושלים שינתה משהו מסגנון הפתיחה שלה ועברה לרוץ. לא רק שהיא התחילה לרוץ, יותר חשוב, היא התחילה לשמוע קצת יותר טוב וזה מה שהכריח את מכבי לקחת זריקות פחות טובות או על ידי חטיפות כדור, הם יוכלו לצאת לפאסט ברייק הרבה יותר מהר. אגב, הפועל ירושלים לקחו למעלה מ-55% מהזריקות שלהם בפחות מ-10 שניות מתחילת ההתקפה. זה מוכיח שהם קבוצה של מתפרצות ושמשחקים ככה הם הרבה יותר אפקטיביים. בינתיים בילי תומסון מחטיא את הראשונה שלו בפעם הראשונה, לא, הוא היה כבר על הקו, וקלה 2-3, 2-3. 9-35 לסיום המחצית, ואנחנו ב-0-2 לבילי תומסון, די נדיר, עכשיו ג'אמצ'י. 4 נקודות יתרון לזכותה של מכבי תל אביב, צ'ורצ'יץ' וברד ליף יעשה מזה התקפה מסודרת. בילי תומסון שומר על תום צ'יימברס, צ'מברס לא צריך להוביל את כדור ממכבי תל אביב, כפי שאמרנו פעמים רבות לאורך העונה. אבל זה קורה בפעם השנייה שצ'מברס מזין את צ'ורצ'יץ' וזה עובד, זה גם עבד לא פעם בגביע אירופה עבור מכבי תל אביב. כן, ואנחנו רואים את רוברטס עומד להיכנס כדי לפתור איזושהי בעיה של שמירה מתחת לסל, צריכים את הגובה שלו, את הניטור שלו, את הריבאונד שלו. כן, עברה למוטי דניאל בניסיון מניעת הכדור הזה מדורון שפע, עברה ראשונה שלו ושביעית במאזן של... השאלה עד כמה רוברטס בריא ויהיה מסוגל לספק את הסחורה, הוא שחקן חשוב מאוד, אולי הכי חשוב בהגנה. השאלה עד כמה היד הלא טובה שלו תאפשר לו לשחק הגנה, ואני כבר לא מדבר על תקופה התקפתית שגם בימים כתיקונם הוא לא מרבה להפיק מעצמו. מכבי הראשונה להגיע אם כן לשבע עבירות במאזן המצטבר עם העבירה הזאת של מוטי דניאל. כדור של רוברטס בנגיעה הראשונה שלו, הוא לא יכול לתרום הרבה בהתקפה. הנה השלשה הראשונה של הפועל ירושלים והיא של דורון שפע. נקודות ראשונות שלו במשחק. שהצעירים ילמדו, אם במקרה נראה את, את המהלך הזה בשידור חוזר, החסימה של יובל רוברטס פשוט הייתה פנטסטית, וזה מה שאפשר לדורון שפע להתנוע בקלות. ברד ליף, 8:27 עכשיו לסיום המחצית הראשונה. כדור יפה מאוד לברד ליף, סל יפה יפה, מוטי דניאל מקבל את הקרדיט עכשיו. נקודות ראשונות של ברד ליף, 22-17, מכבי תל אביב. שפע. אדי גורדון, שברד ליף הוא האיש ששומר עליו עכשיו. פאפי תורג'מן. אל בילי תומסון, שצ'ורצ'יץ' שומר עליו. התנועה הקלאסית של בילי תומסון. החדשות הטובות מבחינת הפועל ירושלים, דיוויד, שתומסון חזק במשחק. בהחלט, והוא באמת, כמו שציינת בתחילת המשחק, הוא להצלחה של הפועל ירושלים. מוטי דניאל, 22-19, 7-47. שוב, ברד ליף מקבל. והכדור החוזר הזה יהיה של אבי גורדון בסופו של דבר. פועל ירושלים רצה ועוד איך רצה עכשיו שפע. חסימה נקייה לחלוטין של מוטי דניאל. המתפרצת נמנעה, התקפה משודרת עדיין לא. 7-27, אבי גורדון עם הכדור. 3 נקודות יתרון לזכותה של מכבי תל אביב. העבירה היא של דורון ג'אמצ'י ופאפי תורג'מן הולך אל הקו. זה עבירה. כן, עבירה מאוד בוטה. שאין לא יכול להיות עולה שום ביקור. היינו מאוד בוטה, גם אם אולי הוא עומד מתחת לפו של השופט, אני אפילו לא מבין מדוע עשה עבירה כל כך בוטה, אבל נימוקיו עמו, על כל פנים, עבירה ראשונה שלו הוא היה יכול להרשות לעצמו. בירושלים גם תומסון וגם אדי גורדון, שני שחקנים מפתח בכושר טוב. הם מייצרים יפה בהתקפה באחוזים גבוהים, 60%, 75%. ירושלים חזק במשחק, כל זמן ששני אלה מייצרים את התוצרת הזאת ברמה גבוהה. תורג'מן עם הנקודה הראשונה שלו במשחק. לפי הסימנים, פה ירושלים הולכת לשנות קצת את הצורה של ההגנה, בואו נראה מה בדיוק הם הולכים לעשות.
רד ליפס יוצא עם הכדור החוזר הזה בקושי רב, אבל יוצא איתו בסופו של דבר אחת משתיים לפאפי. טום צ'מברס יורה לשלוש ופוגע. טום צ'מברס מתחמם, הוא מגיע לחמש, סל שלוש שני של מכבי במשחק, ותראו כמה מהר הפועל ירושלים מגיע להתקפה. מהר מאוד. ודייוויד ראה כמוני במשך שנים, טום צ'מברס עושה את זה במדי יוטה ובמדי פיניקס, זה היה ההולמרק שלו ב-NBA, ובארץ כמעט לא הצליח לקלוע מטווח השלוש. בהחלט, בהחלט. הוא של הפועל ירושלים, ג'אם שאיבד אותו. אתה רואה אצל צ'מברס כל כך הרבה מעבר לכלייה, המסירות שלו פנימה, גם עכשיו המסירה לג'אם שהייתה מצוינת. טום צ'מברס הוא שחקן כדורסל נהדר. זה שפיזית הוא לא במצב שהוא היה פעם, זה ברור לכולנו. שהוא בכושר סביר או טוב, הוא מסוגל לעשות הרבה מאוד דברים על המגרש שיכול לעזור לך לנצח. בכל אופן, להערכתי היום הוא לא בכושר טוב. יהיה מעניין אם במהלך המשחק הוא יכול קצת לשפר את ההופעה שלו, כי כרגע הוא לא נראה טוב. עד עכשיו עם 5 נקודות במשחק הזה. כן, העברה היא של מוטי דניאל, מנה שם סל בטוח של דורון שפע. תנועה נפלאה פשוט של פאפי, שהוא תוך כדי תנועה גם כן לא מאבד את ראיית המשחק שלו, מסירה יופפיה מתחת הסל. העברה היא 5 של אביב מוטי דניאל. למוטי דניאל עברה שנייה. צ'וט 62, אמרנו קטש עם 3 על הספסל, NFL דין 1. דורון שפע, 4 נקודות עד עכשיו במשחק. דורון שפע קלה טבעי בחסד מן הידיים היותר טובות שיש בליגה הישראלית, שהיום נמצא אולי בשנה האחרונה בנציגה גדולה ואולי יתעורר דווקא במשחק הזה, וזה יהיה פלוס עצום לירושלים. כן, כבר בין 34, הגמר השלישי, יש לו 86 הופעות בינלאומיות, באמת שחקן כדורסל עם הרבה ותק, ניסיון והצלחה בכדורסל הישראלי. מוטי דניאל יוצא בשלום מכמעט איבוד כדור, עכשיו ברד ליף אל נדב הנפלד, צ'ורצ'יץ', כדור חוזר של צ'ורצ'יץ' בהתקפה, והוא יישאר של מכבי תל אביב. הפועל ירושלים עברו לאזורית 2-3, השאלה היא אם הם ישרו באזורית הזאת, כי לפעמים הם מראים לך אזורית ועוברים ישר לאישית. צ'ורצ'יץ' שמבקש, ונדב לא נותן 10 שניות. לדעתי חוזרים לאישית מיד. כן, בהחלט. כל פעמים יש עבירה במהלך הזה על נדב השישית במאזן המצטבר של הפועל ירושלים. ראשונה של רוברטס. ושוב, הכניסה הזאת של נדב. החטא של כל ההגנה זה לתת חדירה דרך האמצע. זה מאפשר הרבה אופציות למכדרר, וזה גם עלול לעלות לך הרבה מאוד פעמים בפאול וסל, או לפחות בפאול. ונדב ממשיך בתצוגה לא מוצלחת מהקו, ראינו אותו בגביע אירופה בכמה משחקים מכריעים, כמו נגד פנאתינייקוס, ולפני כן נגד ריאל מדריד, מחטיא מן הקו, וגורם, באופן חלקי לפחות, לפיגור והפסד. אחת משתיים בשלב הזה, וזה 4 למכבי תל אביב, 26-22. ברד ליף מנסה שם ליצור לחץ על פאפי טורג'מן, בניסיון למנוע את המהירות, בניסיון לעצור את התנופה הזאת שיש להפועל ירושלים. הנה שוב שפע. לנוריס קולמן. הסל הזה כמובן נחשב לזכותו של נוריס קולמן. הסל נחשב. 26-24. בוא נראה שוב. אולי נגע ברשת עם היד, הוא דחף את הכדור מתוך הסל, תסתכל. שבכדורסל האירופי מותר להוציא כדור שנגן מעל הכדור, אני לא יודע. שיקה לא נכונה. טעות. אנחנו נשאל ויינקוביץ', אני חושב שזו הייתה החסימה הנקייה. פשוט השופטים טעו, גם זה קודם. של מכבי תל אביב, רוברטס טועה שם, השופטים טוענים ש... הוא היה בחוץ שהוא מסר את הכדור אחורה. בוא נראה את ההילוך החוזר אם יש לנו. לא תמיד הוא מוודא ההילוך החוזר אם אכן כך, אבל על כל פנים הכדור של מכבי תל אביב. 2 למכבי. אז מה קרה כאן? רוברטס מתרומם ו... עכשיו לך תדע. שוציא את הכדור. הנפלד. הכדור יישאר של מכבי תל אביב, היא בזבזה 9 שניות, לא שעות. בשעון ההתקפה הזה. צ'ורצ'יץ', ליף. כרגע השינוי בהגנה אצל הירושלמי מפריע למכבי תל אביב לתפקד.
צ'יימברס מקבל, יורה לשלוש, סל שלוש שני לתום צ'יימברס, ועכשיו הוא עולה לראש רשימת הקלעים של מכבי עם שמונה, שני סלי שלוש לתום צ'יימברס. הוא נכנס לעניינים, וזה בשורה מאוד מאוד טובה למכבי תל אביב. אצל הירושלמים יהיה להם קשה מאוד לנצח את המשחק הזה עם צ'יימברס מסוגל לתת משחק ברמה שהוא הציג לפני שהוא יצא לחול. עכשיו העבירה היא של צ'יימברס. אם הוא קולע שלושות כאלה מבחוץ, הם גם לא יוכלו להתנסות באזורית ולהשתעשע באזורית, כי הוא מפצח את האזורית חד-שתם על ידי קליעה כזאת מדויקת מבחוץ. העבירה הראשונה לתום צ'יימברס, שוב שימוש בידיים בניסיון להשיג עדיפות בשמירה, וזה מעמיד את בילי תומסון על הקו. רק עבירה שישית בלבד של מכבי תל אביב. לא, למכבי יש שמונה. שמונה, ולא, אוקיי. יש פה תשע עכשיו, ואתה הצ'ינט שלהם. כן, אוקיי. בילי תומסון עם תשע נקודות, הוא הקלה המצטיין, צובר הנקודות המצטיין עד עכשיו במשחק. הנקודה העשירית שלו. הבעיה היא שאצל בירושלים הם מאוד מאוד זקוקים לנקודות של נורס קולמן, ובינתיים הוא עומד על ארבע נקודות וזה לא יספיק. צ'יימברס, רד ליף, עקיף די מתקשה בהובלת הכדור, ואחת מנקודות התורפה שלו פאפי תורג'מני יודע, הנה הוא לוקח את הזריקה, והכדור היא של הפועל ירושלים. רד ליף משלם כאן את מחיר הקושי שלו בהובלת הכדור, מכניס את הקבוצה למצוקה גדולה, לוקח זריקה קשה, והפועל ירושלים יוצא פזה עם הכדור. הנה גיא גודס, כמובן שהוא היה פותר המון בעיות היום למכבי, אבל אם כבר אנחנו רואים אותו, אז נגיד שמבחינת בריאות יש הרבה חדשות טובות בעניין של גיא גודס, הוא משתפר. כדור חוזר של דורון שפע, והעבירה היא של מוטי דניאל, עבירה שלישית. עבירה שלישית למוטי דניאל, הוא מצטרף לקטש, וזה מתחיל ליצור בעיה בספסל הצהוב. בפעם האחרונה ראינו שמכבי תהיה חסרה מאוד את קטש עם השלוש עבירות שלו. הם משחקים למעשה עם מוביל כדור אחד על המגרש, למרות שפעם נדב היה נחשב כמוביל כדור טוב, מכבי כמעט ולא משתמשת בתפקיד הזה, והם באמת מתקשים לפצח את ההגנה של ירושלים עם מוביל כדור אחד. גם יש להם מעט מאוד כליה למגרש, לכן ספיקה עכשיו החזיר את דורון ג'אמשי. יש להם שני מובילי כדור על הספסל שלא שיחקו בגביע אירופה, זה ג'וש אוטנהיימר המתאזרח וגלעד כץ ששיחק בהתחלת עונה במכבי ירושלים. אני תוהה אם הם יראו בכלל זמן במגרש הזה כאשר הם זכאים לשחק, ובליגה נתנו להם פה ושם הזדמנויות. כן, יש להם את תומר שטיינר כמובן על הספסל, כי הוא יכול להוביל כוח. לא, לא, תוספת כוח מתחת לסלים אם יהיה צורך, אבל בינתיים שני הגבוהים של מכבי בעצם מספקים את התוצרת שצביקה רוצה. עדיין נקודה אחת יתרון למכבי תל אביב. רד ליף בעמדת הרכז, ועכשיו ג'אמצ'י עוזר לו. אדם ומקבל, צ'יימברס תחת שמירה של נוריס קולמן, שוב צ'יימברס. הכדור הזה יישאר של מכבי, שמונה שניות על שעון הזריקות, עבודת הגנה טובה של ירושלים דיוויד. מאז שרוביץ נכנס למגרש, אנחנו רואים שצ'ורה כמעט נעלם. אדם צ'יימברס מודע לשעון. כנראה שכן. ועוד איך מודע, יוצא מזה יוצא מן הכלל בסל לזכותה של מכבי תל אביב, 31-28, וגם הוא כבר עם 10 נקודות. שני שחקנים גדולים שהיו ב-NBA, צ'יימברס עם קריירת ענק, ביל תומסון עם קצת פחות, שניהם מובילים את שתי הקבוצות במשחק עם 10 נקודות. עבירה של רוברטס, עבירה תוקף בהתקפה הזאת, עבירה שנייה שלו, עכשיו זה השביעית של ירושלים. כן, כפי שאמרנו, רוברטס שחקן מצוין בהגנה, אף פעם לא הצטיין בהתקפה, ואני חושב שפיני מחליף אותו, הוא לא נותן בדיוק את מה שהוא צריך, הוא צריך יותר נקודות בהתקפה, ואולי מביא את ברנס למן הטעם הזה. אם כי התרומה של רוברטס בהגנה, כפי שדויד ציין, הייתה לא מבוטלת, הידיים המהירות שלו והיכולת שלו לדחוף החוצה את צ'ורה, באו לידי ביטוי מהיר מאוד. כן, הכדור עכשיו של ליף. אגב,
מאוד עיבוד כדור של מכבי תל אביב, עוד שחקן שלא מצליח להיכנס למשחק, זה נדב אינפלד. האמת שזה לא חדש, נדב לאורך כל השנה די התקשה לתפקד בהתקפה כל זמן שצ'יימברס היה על המגרש, אבל התצומה של נדב אנחנו מרגישים היטב מבחינת היכולת שלו לעצור את נורס קולמן, הקלה מספר אחת של ירושלים. ברנסלי עכשיו דורון שפע, הכדור הזה יהיה של נדב, העבירה היא של תומסון. כן, הייתה חסימה של צ'מבר שהסיטה את הכדור בצורה נקייה לגמרי, וזה מה שמנע את הסל. כן, נדב הולך לזרוק עכשיו אחרי העבירה הזאת של בילי תומסון, עבירה שנייה לבילי תומסון. אין עדיין שחקן עם שלוש עבירות בשורות הפועל ירושלים, שניים במכבי תל אביב, קטש ומוטי דניאל. ראינו בהילוך חוזר עזרה נהדרת של תום צ'מברס, עוד תחום שבו הוא הצליח לשפר במהלך העונה. 2-13 לסיום המחצית, במכבי תל אביב יש עכשיו 4 נקודות יתרון, 32-28. נדב אינפלד על הקו, יש לו 4 נקודות עד עכשיו, 2 מהן בזריקות מן הקו. בלוח חוזר של בילי תומסון. נדב ממשיך להקביץ מהקו. הכדור הזה יישאר, יבוא עכשיו למכבי תל אביב, עיבוד כדור של הפועל ירושלים. צ'יימברס וברד ליף עכשיו ינהל את ההתקפה. אחת הסיבות שברד לופץ ככה לכדור זה בניסיון למנוע את המהירות של הפועל ירושלים בזמן הוצאת הכדור של הפועל ירושלים. צ'ורצ'יץ' מקבל ורק תוקף, נגד צ'ורצ'יץ'. ברנסלי טוב בזה, הוא מתייצב בדרך אל הסל, פעם שנייה שהוא צריך לסטות עבירת תוקף בסיטואציה הזאת, ואני חושב שצ'ורצ'יץ' מתחיל קצת להתעצבן, ואני לא אוהב טורנר שטיינהאר. כן, הנה, הגיע הרגע של אין ברירה, וצ'ורצ'יץ' עם שלוש, והוא לא יסכן אותו, בטח לא בדקה 48 לסיום המחצית, וזה מעמיד את טורנר שטיינהאר על המגרש, והוא קר לחלוטין כמובן. עכשיו תמיד תשאל השאלה, עד כמה אפשר לקרר את שטיינהאר בקבוצה כמו מכבי תל אביב, דיוויד? ירושלים מספקים יד תרגיל עבור בילי תומסון, מכיוון ששטיינהאר נכנס קר כמו שאמרת, אבל ינסו להביא אכסל, זה בדיוק מה שעשו. ובהצלחה. אכן כך, ניצלו את שטיינהאר שעוד לא מאורגן בתוך המשחק, לעוד שתיים של בילי תומסון שמגיע ל-12 במהלך הזה. ברד ליף, כדור חוזר של ברד ליף אל צ'יימברס. אתם יודעים שהוא יכול לזרוק לשלוש הערב, הפעם הוא חיכה. הוא וברד ליף לדורון ג'אמצ'י, כמובן צעדים של דורון ג'אמצ'י, והנה עוד עיבוד כדור של מכבי תל אביב. דיוויד דיבר על ברד ליף שבאמצע שנות ה-30 שלו שינה סגנון, ואותו דבר נכון לדעתי גם לגבי השחקן המכונן הזה, דורון ג'אמצ'י. קלה עם ידיים פנטסטיות מבחוץ, אבל הוא נהיה שחקן הרבה יותר קבוצתי, עם הרבה יותר תנועה, והוא מחפש סלים מתוך הדירה אל כתיבת הסל, כמעט לא מנסה לקלוע מטווח השלוש. הפעם הוא היה יכול, התחרט, לא יודע מה לעשות, סחף את הרגל, בסופו של דבר איבד את הכדור תוך כדי צעדים. רוצה לציין שדורון גם שיפר מאוד את הקטע של ההגנה. וזה מראה באמת על, עוד פעם, על שחקן גדול שמבין איך וכמה הוא צריך לעשות בשביל לעזור לקבוצה שלו לנצח. עכשיו תראו את אחת הבעיות שהולכת ומצטברת על הגב של המאמן התל אביבי. תראה את בעיית העבירות. דניאל 3, קטה 3, צ'וצ'יט 3. פה יש מה שנקרא רמזור אדום. בהחלט, זה עלול לעלות למכבי תל אביב ביוקו בחצי השני. פיני גרשון עכשיו גם לקח את הטיים-אוט בשביל לסדר שתי מצבי זריקה ב-55 השניות שנוצרות עד סיום המחצית. העבירות הרגו את מכבי תל אביב כל העונה בגביע אירופה, במיוחד שני שחקנים, קטש והנפלד, מגיעים לדבר הזה, ושניהם נחוצים למכבי תל אביב. אחד הרכז, שהוא סדרן העבודה של הקבוצה, והשני שחקן ההגנה הטוב ביותר שיש לקבוצה הזאת, הוא חייב להיות על המגרש כמה שיותר דקות. שוב, הפועל ירושלים יוצאת להתקפה שלה מהר מאוד, הפעם לא מגיעה למצב של זריקה, הנפלד לוחץ על שפע, בניסיון למנוע את מה שפיני רצה. הנה קולמן, תומר שטיינהאר מבצע, לא, עבירה ראשונה שלו.
והיצעה של דיוויד טובה מאוד, וזה בדיוק מה שפיני עושה, השולח את השחקנים שלו לנצל את קרירותו וחוסר הכניסה למשחק שלו, של תומר בהגנה, והנה שוב שגיאה שעולה לו בעבירה. כן, קרירות זה מילה קלה, לשון המתק שמדובר על תומר שטיינאוור. אני אוהב לדבר באנדרסטייטמנט. כפוק הקרח כבר, כן, אתה בן אדם של אנדרסטייטמנט, כבר תקופה ארוכה מאוד. טוב, ייבשו אותו לספסל במשך הרבה מאוד שעות העונה הזאת, ותמיד מכניסים אותו ברגעים קריטיים שהוא לא מצליח להיכנס למשחק, ולא נותנים לו מספיק זמן להתחמם ולעשות את זה. גם נוריס קולמן משיג נקודה מן הקאה ומצמצם לאחת, יכול להשוות בזריקה הבאה שלו. נדמה לי שאנחנו רואים את רועי אייל על המגרש, עוד שחקן מחונן בקו האחורי של ירושלים, ששיחק תפקיד מאוד חשוב בניצחון על הרצליה בחצי הגמר. אם כן, 40 שניות לסיום המחצית, התוצאה לפניכם, שוויון ל-32, בנפלד, צ'יימברס, שהוא האיש החם בסופו של דבר היום במכבי תל אביב, מקבל את הכדור. איזה מסירה. כן, אין שום ספק שבחלק השני של המחצית השנייה, שחקן המפתח של מכבי זה תום צ'יימברס, הכל עובר דרכו, הכל תלוי בו, וכשהכדורים מגיעים אליו, העניינים עובדים. בהחלט. 34-32, ברדליף עם 4 נקודות. פאטי תורג'מן יש עוד 10, לא למהר, אומר לו פיני גרשון, עכשיו דור שפע יורה ל3, כדור חוזר, מכבי תל אביב, תומר שטיינאוור, ברדליף, 3 שניות, 2 שניות, ג'אנצ'י זורק, איזה יסעל, יוצא מן הכלל, יוצא מן הכלל, התקפה האחרונה של מכבי תל אביב, פשוט מושלמת. אוי, דיברת עכשיו על הבגרות של דורון ג'אנצ'י, והיכולת שלו קצת לשנות סגנון, סליחה גבי את זה שאמרת, מה זה היה פשוט מעלה. היה לו סיכוי לזרוק משלוש, הזריקה לא הייתה מספיק טובה, מצא שחקן אחר מתחת הטבעת חופשי, אנחנו תכף נראה את זה בהילוך חוזר. בהחלט לאורך כל המחצית אנחנו ראינו הרבה מאוד מבצעים מאוד מאוד יפים, גם עם הגנה טובה, תראה איזה מסירה של דורון לנדב. יפה, נפלא. שלא מוריד את הכדור, קולי הסל, שיכול להיות קריטי. כן, ממש עם האפסים, 36-32. לקראת המחצית השנייה, תומר שטיינאוור פותח בחמישייה של מכבי תל אביב במקום צ'ורצ'יץ', וזה עונה לשאלה ששאלנו על קטש, שפותח בחמישייה עם 3 עבירות, צ'ורצ'יץ' עם 3, על הספסל. והכדור הראשון של מכבי תל אביב עם קטש. הפועל ירושלים עם אדי גורדון, בילי תומסון, נוריס קולמן, ברנסלי ודורון שפע. דורון שפע זה שינוי מן החמישייה המקורית, פאפי תורג'מן, על הספסל בשורות הפועל ירושלים. תראה, קטש עשה את השלוש עבירות שלו בשלוש דקות 50 של משחק בסך הכל, מוטי דניאל, לא, קטש בשבע דקות ומוטי דניאל בשלוש דקות של 50 עשו כל אחד שלוש עבירות. הנה קטש, זה הורג. וצ'יימברס מתקן עם עוד 2, צ'יימברס מגיע ל-12 במהלך הזה, מכבי ב-38-32. גורדון, תומסון, ברנסלי. לפחות המהלך הזה מבחינת התפוקה בהתקפה, ברנסלי הוא לא מהלך מוצלח, אין לו נקודות והוא מספק הגנה פחות טובה מאשר רוברטס. דיוויד, אני לא יודע אם לפיני יש הרבה ברירה, מכיוון שרוברטס לא התאמן כבר 3 שבועות, הוא יכול להשתיל אותו לכמה דקות פה ושם בשביל פאולים וקצת שמירה, אבל הוא לא בקושי משחק. קטש בינתיים למכבי תל אביב, רנפלד. הנה שם את דיוויד פדרמן, מהאנשים שמאחורי הכסף של מכבי תל אביב. וראינו את קודם את מנבר, אנחנו מנבר היום בן 50, ואנחנו כמובן מאחלים לו מזל טוב ליום ההולדת. בן 50 היום. הנפלד מבצע את העבירה, הנה עכשיו, העבירה השנייה שלו, זה יעמיד את בילי תומסון על הקו. הפאול פה מזכיר לי מה שאמר לי פעם יובי בראון, הפרשן של הרשת הגדול ב-NBA ומאמן גדול גם בזמנו, הוא אמר אל תעשה פאול, השחקן שזורק ג'אמפ. וזה בדיוק מה שראינו פה. הדף בא, שם את ידיים למעלה ובמקום להכריח אותו פשוט לזרוק מעל, הוא הוריד את היד ועשה פאול על תומסון, פאול ברור.
בילי תומסון עם 13 נקודות, עכשיו כבר, לא, 13, עכשיו 38-33 לזכותה של מכבי תל אביב. אלי גורדון מנסה ללחוץ שם על קטש. ג'נדרס מקבל, איזה יופי, אבל נדב לא מצליח לעשות מזה שום דבר. טוב, דיברנו על משחק ההתקפה של נדב, הייתה לו הפעם הזדמנות יוצאת מן הכלל מתרומה אדירה של צ'יימברס. תומר שטיינר ירים את היד לעבירה הזאת. למרות הכישלון של נדב לתרגם את המהלך היפה הזה לסל, אני רואה התרופפות כלשהי בהגנה של הפועל ירושלים. ירושלים לא שומרת כל כך צמוד. כן, גבי, סליחה, אבל אולי כי פאפי תורג'מן על הספסל, פאפי הוא בדרך כלל תרומה אדירה במשחק ההגנה. נכון, וברנסלי שממלא את מקומו כאילו לא עומד באותה קטגוריה שחקן הגנה. מכבי תל אביב מקבלת הרבה הזדמנויות טובות, והיא לא תחמיץ הזדמנויות כאלה הרבה פעמים נוספות. כל פנים, נוריס קולמן עד עכשיו עם 8 נקודות. וזה רק 3 לזכותה של מכבי. קטש. קונצ'נדוס מקבל. קטש. 10 שניות על שעון ההתקפה הזה. ועכשיו יש שריקה לעבירה, מיד נראה למי הוא שורק אותה. עבירה היא עדי גורדון. עדי גורדון. מגיע לעבירה שלישית, הוא השחקן הראשון בהפועל ירושלים עם 3 עבירות, וזה מושווה מאזן הפוינט גארד עם הרכזים. עודד רוצה את אותו שריקה שנתנו לאדי במחצית הראשונה, ההנדצ'ק. אני חושב שהוא צודק, תסתכל על היד של אדי גורדון פה, מחזיק אותו על האגן, וזה לא חוקי. צ'מברס מקבל עכשיו, ושוחט את העבירה. יד נראה זה בילי תומסון. אכן בילי תומסון, גם בילי תומסון עם 3. הנה, מהר מאוד, מאזן העבירות משתווה לשני הצדדים. עכשיו בילי תומסון ועדי גורדון עם 3 עבירות. אנחנו רואים שירושלים מתקשה לפתח את ההגנה האגרסיבית. יש כאן מספר מצ'אפים עם נחיתות גדולה לירושלים. צ'מברס מול בילי תומסון, פשוט הנחיתות הגופנית של תומסון באה לידי ביטוי. צ'מברס יותר גבוה, יותר חזק, לוקח אותו בכוח על השער ושופט את העבירה. זאת הפעם הראשונה שצ'מברס עומד על הקו במשחק הזה. עד עכשיו עם 13 נקודות במשחק. חייב לציין שאחרי ההתחלה די צולעת, תום צ'מברס נכנס לעניינים והוא נותן להצגת כדורסל מרשימה מאוד. כן, לא רק בתחום הכלייה, יש לו גם חלוקת כדורים נהדרת, גם במלחמה על הכדורים החוזרים הוא שותף פעיל מאוד, יש לו כבר 5 כדורים חוזרים. לשתי נקודות הוא קלע ב-50%, 100% ל-3, בשני סלים, משני ניסיונות. 39-35, אדי גורדון הולך פנימה. איזה יופי של סל, אדי גורדון. יופי, מגיע ל-8 במהלך הזה, וזה 2 למכבי תל אביב. קטש, המשחק השקול הזה נמשך. אכן, עדי נרדם קצת במחצית הראשונה אחרי 6 נקודות מהירות, לא קלה כלום במשך דקות רבות, ואלה הנקודות הראשונות שלו, גם במחצית הזאת וגם לאחר הפסקה ארוכה מאוד מהתחלת המשחק. קטש נפצע. כן, קטש חטף שם מכה, הוא שוכב שם על הפרקט. הנה ברנסלי, לנוריס קולמן, ל-3. הסל מאושר, ביתרון הוא עכשיו של הפועל ירושלים, 40-39, והשאלה הגדולה כמובן, מה קרה לקטש? הנה. אולי נוכל לראות. כן, הוא מוציא את הכדור, הנה עכשיו, הוא לא דורך טוב על הרגל, אין שם אמירה קשה. הוא נקע את הקרסול בצורה די חמורה, חבר'ה, אני לא חושב שנראה אותו חזרה במשחק היום בערב. אם כך, זאת מכה קשה ביותר למכבי תל אביב, שתצטרך לאלתר אלתורים שעוד לא התנסתה בהם כל העונה. אורי, תרשה לי להיכנס לרגע לשידור, על רקע הסל היפה הזה של עדי גורדון. עדי גורדון! עודד קטש, את רגלו, את קרסולו, חובשים, והוא תוך זמן קצר עולה חזרה כדי לחזור למשחק. אני חוזר, לחזור למשחק. בחזרה אליכם. כן, השאלה אם במצב כזה איזה תרומה הוא יכול לתת. העבירה היא של שפע, 43-41, ראינו את צל השלוש של אדי גורדון. לאדי גורדון יש 11 נקודות במשחק. והעבירות הולכות ומתרבות מרגע לרגע, ויכול להיות שהעבירות בסופו של דבר יחריעו את המשחק על ידי כך שיאלצו את הקבוצות לאתר כל מיני הרכבים, וזאת בנוסף לבעיית הפציעה האפשרית של עודד קטש. לוף עם הכדור עכשיו, NFL, 2 להפועל ירושלים. ג'אמצ'י, ג'אמצ'י, הנקודות שלו בהתקפה חסרות מאוד בשורות מכבי תל אביב. הנה עכשיו ג'אמצ'י. כן, העבירה היא של נוריס קולמן.
קיצה גדולה מן הספסל הירושלמי, גם מן הקהל באדום, אבל העבירה נרשמת לנוריס קולמן. עבירה ראשונה בסך הכל לנוריס קולמן. זה שלוש זריקות. פיני על המגרש עוד פעם. בואו נראה מה קרה למעשה במהלך הזה, שורר. קשה מאוד היה לשפוט אם היד נגע בכדור או ביד, אני לא הייתי יכול לחוות דעה כל כך מחלטית. הספסד של הפועל ירושלים טוען שג'אמצ'י היה בזמן מסירה ולא בזמן זריקה, ניסה למסור את הכדור ולכן שום סיבה אין לה זריקות, לשלוש הזריקות עכשיו, אבל זאת השריקה. אנחנו כולנו חכמים מאוד לאחר המעשה, לשפוט ולשרוק באותו רגע, זה דבר לא פשוט. השופט יניב לוח חוזר, אנחנו גם אחרי ההילוך לא יודעים מה לומר, אז מה הוא יאמר באמצע הזריקה. וג'אמצ'י מחזיר את היתרון למכבי תל אביב בשלוש רצופות מן הקו. 44-43 לג'אמצ'י יש 7 נקודות עד עכשיו במשחק. 5-5 מן הקו. וגם שמירה פנטסטית על פאפי צ'ורג'מן שעומד על נקודה אחת. וגם חלוקה של אסיסטים ולא מעט מקרים במהלך המשחק הזה. דורון שפע. הדיו הולך נימה לנוריס קולמן, עכשיו צ'יימברס האיש ששומר עליו. איזה מין זריקה, אבל הוא יוצא מזה בשלום, בעיקר ברנסי לוקח שם את הכדור. הנה דורון שפע, הכדור החוזר, אין כדור חוזר, יש עבירה. העבירה היא של ברנסלי בניסיון להגיע לכדור החוזר. זאת השביעית כבר של הפועל ירושלים בשלב מאוד מוקדם, אנחנו 13-40 לסיום המשחק הזה. גם ברנסלי מצטרף למועדון השלוש, אני לא חושב שהוא צריך להצטרף למועדון הזה, אבל הוא מנסה כאן לקחת את הכדור בכוח וזה אסור. ירושלים קצת משחקת בכוח, השטף מהמשחק שלה נעלם, הרצף נעלם, הסדר נעלם. מישהו צריך לקחת אחריות, מישהו כמו טורג'מן, להכניס את הכדור, את הקבוצה חזרה לתלם. תן קרדיט גם להגנה של מכבי תל אביב, הם שומעים מצורה יצאת מן הכלל. נכון. ג'אמצ'י מקבל, זורק לשלוש, כדור חוזר של צ'ורצ'יץ' בהתקפה, ועבירה. של פאפי טורג'מן, נוריס קולמן הפעם לדעתי. פאפי הרים את היד. לא, פאפי טורג'מן. קולמן. נוריס קולמן, כן, עבירה שנייה שלו. עבירה של קולמן ללא ספק. אנחנו רואים זאת עבירה. כן, שניהם עשו עבירה, הראשון היה נוריס קולמן. טוב, עבירה שנייה שלו, כן. פאפי הרים את היד משיקולים משלו, שלא ברורים לי, זאת רק עבירה שנייה של נוריס קולמן. אין סיבה לנסות להדביק את העבירה עם מישהו אחר. צ'ורצ'יץ' עד עכשיו עם 7 נקודות, אחת משתיים עד עכשיו מן הקו. 45-43 לזכותה של מכבי תל אביב. פאפי טורג'מן שוב חזרה לסגנון הריצה מהירה. כן, משה גרטל. אז תראה, עודד קטש כבר מתיישב על הספסל של מכבי, צביקה כבר מחמם אותו בצד כדי להכניס אותו חזרה למשחק. של אדי גורדון. אדי גורדון. אדי גורדון חם מאוד במחצית השנייה, 13 נקודות, שוויון 45. כן, השאלה אם כמה הוא יוכל לשחק, כמה חופשי הוא יהיה במהלכים שלו. אבל הוא אופציה מבחינת צביקה שיר. אופציה חשובה מאוד. עדי גורדון 7 נקודות כבר במחצית הזאת ופחות מ-8 דקות של משחק. כדור חוזר של נוריס קולמן להחטאה הזאת של ג'אמצ'י עכשיו עדי גורדון. הפועל ירושלים יכולה להחזיר לעצמה את היתרון בהתקפה הזאת. גורדון. עוד 15 שניות על שעון ההתקפה. העבירה היא של ברד ליף. זה מחדש את שעון ה-30 בהתקפה של הפועל ירושלים, שהייתה טיפה במצוקה בהתקפה הזאת. כן, ברגע לחץ, קבוצות תמיד חוזרות לאותם מהלכים שהם עושים הכי טוב. מבחינת הפועל ירושלים זה פיק אנד רול, מבחינת מכבי תל אביב זה תרגיל שמאפשר לצ'ורה לקבל את הכדור בלו פוסט או לסדר זריקה מהפינה לג'אמצ'י. אני מניח שאלה יהיו התרגילים הבולטים עד סוף המשחק. נוריס קולמן תחת שמירה של צ'יימברס, וקולמן לא עושה את הנקודות, ויש עבירה של ברנסלי, רביעית שלו, בצדק. שנשען לחלוטין על צ'ורצ'יץ' עם היד, בניגוד מוחלט לחוק. יש לקחת בחשבון של מכבי תל אביב 4 עבירות קבוצתיות בלבד במחצית הזאת, ולירושלים צוברת עבירה אחרי עבירה. מה שאומר לדעתי שהקבוצה עייפה ומשחקת בכוח, וכמו שאמרנו, המשחק שלה לא שוטף ולא רצוף, אולי בגלל השמירה החזקה והאגרסיבית של מכבי תל אביב, שמאוד מאוד בולטת לאורך המחצית הזאת. כן, אבל מה שאתה יכול לראות זה שמכבי לא מצליחה לנצל לתנופה גדולה מדי את היציאה של בילי תומסון למנוחת 4 עבירות שלו,
והיא עכשיו בסך הכל ביתרון של נקודה אחת. אבל גם העייפות המצטברת וגם העבירות שמצטברות של ירושלים, אולי תדברנו בהמשך, כאשר יש על השעון עדיין 12 דקות לסיום המשחק. אדי גורדון, אחת למכבי תל אביב, 12 דקות לסיים את גמר הגביע המרתק והמעניין הזה. עוד פעם פטרנור. דורון שפע מקבל. פרד ממש עוטף שם את אדי גורדון. טוב, יש גבול למה ששחקן אחד יכול לעשות, וזה יעשה מתפרצת של מכבי. וטום צ'מברס בתנועה נהדרת מסיים מתפרצת ומעניק למכבי 3 נקודות יתרון. 48-45, סל יפה מאוד של טום צ'מברס. יש לו 5 נקודות במחצית השנייה, 10 מן הראשונה, 15 בסך הכל. יש בלגן בהתקפה של הפועל ירושלים, אני חושב שמישהו צריך לעשות סדר, ולכן רועי אייל כנראה עומד להיכנס כדי לתרום לעניין הזה. דורון שפע לפאפי טורג'מן. אין סל כמובן, יש שם עבירה של דורון ג'אמצ'י בניסיון השמירה שלו על פאפי שמבקש שתי זריקות. עכשיו רועי אייל ובילי תומסון חוזרים לשחק. אדי גורדון וברנסלי יורדים אל הספסל. ברנסלי עם 4, אדי גורדון עם 3, אבל אדי אולי בגלל המהלך האחרון שלו שקצת סיבך את משחק ההתקפה של הפועל ירושלים. צביקה פה רוצה צעדים על פאפי טורג'מן ואני חושב שהוא לא בלי צדק. כן. יש עוד היה נראה בכל מקרה. כן, יש עוד יתרון מסוים במכבי, יש לה עבירות לחלק. יש לה בסך הכל 5 במאזן המצטבר, והפועל ירושלים כבר עברה מזמן את מה שמותר. שוב דורון ג'אמצ'י לא לוקח זריקה לא אחראית, ונותן לברד ליף לסדר את המשחק. 10-45 לסיום המשחק הזה, 48-45. ברד ליף שוב במצוקה של החזקת כדור. צ'ורצ'יץ' רחוק מן הסל. אוטו תפיל, הפעם עם צ'יימברס למטה. והכדור החוזר של נוריס קולמן. ופאפי טורג'מן נמנע מזריקת השלוש, הולך פנימה. יש עבירה. שחקת עבירה מצ'יימברס. צ'יימברס זאת תהיה עבירה שנייה. כבר ראינו עם כניסתו שרועי היה לדעתי שינוי מרענן מאוד בהתקפה. הכדור נע מצד לצד בצורה חכמה, התקפה מסודרת, זה מה שירושלים צריכה לעשות כדי להישאר במשחק. כן, רועי אייל היה מן הבולטים בניצחון בחצי הגמר מול בני הרצליה. שחקן צעיר מרשים מאוד, שתורם הרבה מאוד באמת לסדר ולאפשרויות הספסל שיש לפיני גרשון. אל תשכח שאם רוצים לירושלים יש גם את פיני לוי על הספסל וגם את ג'ונתן דרזל. כן, ג'ונתן דרזל שחקן מבוגר שרוצה דקות משחק, פיני לוי צעיר שרוצה דקות משחק, פיני שתובל קצת מסימפטום שטיינאוור, כמעט ולא מקבל דקות של משחק והתרומה שלו באופן יחסי. כן, לא, לא ממש. בעבירות של בילי תומסון אני בכלל לא אופתע אם נראה את פיני לוי במגרש בקרוב. ברד ליף, השמירה של הפועל ירושלים עכשיו טובה. עזרה בהשמירה על ברד ליף, צ'ורצ'יץ' מקבל. טום צ'מברס לא מתפתה לשלוש, אבל ברד ליף זה עורק ופוגע. השלשה של ברד ליף, קרדיט לצ'מברס שלא התפתה וראה את ברד ליף חופשי יותר ממנו. ברד ליף הולך 10 שנים אחורה, שחקן גדול, תשמע, זה כיף לראות אותו. אבל שונה לגמרי מן השחקן שהיה בגליל, נכון ברד? הוא עושה מה שצריך, מה שדרוש בשביל לעזור לקבוצה שלו לנצח. ובינתיים נדב, והספסל ירושלמי מבקש במהירות פסק זמן כי הוא מרגיש שיש כאן רגעים של תנופה, ופסק הזמן הזה כמובן נדרש. אחת הבעיות אולי של מכבי היום זה מאזן העונשין של נדב, הנה 2-5. כן, אופציה, פיני לוי בעמדת השחקן המחליף בהפועל ירושלים, אולי ייכנס לשחק. בינתיים 0 לנדב בנפלד שממשיך להחתים מהקו. כן, יש לו עכשיו 2-6. הוא הולך פנימה יפה מאוד לבילי תומסון ועושה את הנקודות. צ'מברס לא היה רחוק מלחסום, אבל הנקודות של תומסון. נקודות קשות. וגם לא רחוק מלקבל טכני. כן, הוא עושה את זה לא מעט אגב, ההתפרצויות האלה על השופטים. ואולי מקבל קצת קרדיט בגלל היותו תום צ'מברס. קצת הרבה. NFL. צ'מברס מקבל. NFL. ברד ליף.
שבע שניות עכשיו על שון הזריקות. בוא נראה, צ'מברס זורק לשלוש. כדור חוזר של הפועל ירושלים. נגיעה האחרונה של נדב אנפלד בניסיון להשיג כדור חוזר בהתקפה. הפועל ירושלים רצה עכשיו עם אדי גורדון שחזר אל המגרש. תומסון מקבל. דורון שפע. הרבה אפשרויות קליעה מבחוץ יש לה עכשיו להפועל ירושלים. ונוריס קולמן עושה את זה מבפנים, וזה רק נקודה אחת. הלכו להם 5 נקודות יתרון, ועכשיו רק אחת למכבי תל אביב, 8:35 לסיום המשחק הזה. יופי של משחק כדורסל, אף קבוצה לא מצליחה לברוח, וברדליף עם הכדור. נראה עם ההגנה של הפועל ירושלים, יכולה שוב להתחזק. תראה מה ראוי אייל, רציתי להגיד עכשיו, עושה בשמירה על ג'אמצ'י, בניסיון למנוע ממנו את הכדור, זה עולה לו עכשיו בעבירה וג'אמצ'י ילך אל הקו. רועי אייל יכול להרשות לעצמו את האווירה, קבוצה לא, שכן כידוע מכבי תל אביב זורקת כבר הכל. ג'אמצ'י הוא שחקן מצוין מקו העונשין, קלה מצוין, ולירושלים אין את הלוקסוס הזה לעשות עבירות, אין לה עבירות לתת, מה שנקרא בסלנג המקצועי. כן, ג'אמצ'י עד עכשיו 5 מ-5, מאזן מושלם בזריקות מן הקו. הבעיה של מכבי מן הקו, אם אתה מצליח לעשות את העבירה על נדב, הרווחת. 6 מ-6 לדורון ג'אמצ'י, שוב 2 לזכותה של מכבי תל אביב. צביקה בצורה מאוד מאוד חכמה מכיר בעובדה שרועי אייל ועדי גורדון בעמדה מאוד מאוד נחותה נגד הליף ונגד ג'אמצ'י, שניהם קטנים ויש להם בעיות לשמוע את השחקנים האלה במיוחד בלו פוסט. עכשיו הוא מנסה איזשהו ניסיון בלהחזיר קטש, אני מניח שאם קטש לא מראה לו מהר מאוד שהוא מסוגל לזרק, הוא ישר יוציא אותו. ג'אמצ'י שהיה טוב בדקות האחרונות יוצא החוצה דווקא ברגעים שהוא תורם לא מעט למשחק של מכבי תל אביב. קטש לא קשיר. לא, ראינו את זה קודם בהליכה שלו, אבל מבקש לשחק. רועי אייל מחלק לבילי תומסון. איך ירושלים תנצל את זה? רועי אייל, שקטש האיש ששומר עליו. לוקח את קטש פנימה, זריקה לא טובה של הפועל ירושלים, עכשיו קטש. הוא הוציא את ברדליף למתפרצת, בוא נראה את מוטי דניאל, מתפרצת מושלמת של מכבי תל אביב. ומכבי משחקת עכשיו את המשחק המהיר מול הפועל ירושלים, ובמתפרצות מפרקת לה את ההגנה ל-55-50. שלא יהיה לך שום ספק שמכבי מסוגלת לרוץ, ועוד איך. קטש במיוחד שחקן שיודע לרוץ פאסטבק, וגם ליף. השאלה היא פה איך הם ישמעו, ובינתיים הם שומעים נהדר. כן, הכדור יישאר של הפועל ירושלים. עכשיו פיני לוי ייכנס לשחק בשורות הפועל ירושלים, 7:30 לסיום המשחק הזה. ירושלים לקחה מספר זריקות לא טובות, מטווחים ארוכים, בצורה לא מסודרת, כי השעון פשוט רץ. זה אומר שההגנה של מכבי תל אביב דוחפת אותם החוצה. ירושלים מתקשה לחדור להם מתחת לסל, זורקת מרחוק שאין לה שחקנים מתחת לסל, וזה מה שמאפשר למכבי לרוץ בתגובה אחרי קטיפת הכדור החוזר מן הקרש. בכל פנים, שעון 30 חדש והתקפה של הפועל ירושלים עם נוריס קולמן תחת שמירה של צ'מברס. מצליח לעשות נוריס קולמן את הנקודות. מגיע ל-15 נקודות. לאט לאט בשקט, לקח לך עצמו אחריות, עשה מספר סלים להחזיק את ירושלים בתמונה ברגעי המשבר שלה. גם דניאל עם 3, גם קטש עם 3, גם צ'ורצ'יץ' עם 3 אצל הצהובים. שנראה חזקה מאוד שם של בילי תומסון. על צ'ורצ'יץ' וזה עולה יפה, צ'ורצ'יץ' לא יוצא מכל המהלך הזה עם הנקודות. כמו שאמרת דיוויד, ברגעי המצוקה הם הולכים פנימה לצ'ורצ'יץ'. ושוב, הפועל ירושלים סוגרת לנקודה אחת, תומסון קלה את הסל הזה, הוא מגיע ל-17. מי שקצת נעלם זה צ'מברס בדקות האחרונות, דיוויד. כן, שם אנחנו רואים אותו בחסימה לא חוקית. היית מוציא אותו לתת לו לנוח להירגע, הוא נראה ממש עייף ועצבני, לא מרוכז, אולי דקה או שתיים על הספסל יועילו. לוי עכשיו עם הכדור, אל תומסון. אורי, אתה שומע אותי? דיברת על תומסון, אז הבחור קיבל חבישה נוספת על כף ידו הימנית, הוא חטף מכה חזקה במקום פגוע. תומסון, בילי תומסון, חבש אותה שוב, חזר לשחק. נראה איך הוא עושה את זה. בינתיים אחת להפועל ירושלים, 56-55, שנדרס נותן לצ'ורצ'יץ' ויש עבירה שם על צ'ורצ'יץ' במהלך הזה. פיני לוי. הוא הולך אל הקו. עד עכשיו צ'ורצ'יץ' לא הצטיין בזריקות העונשין שלו, הוא 3, רגע בוא נראה, כן, 3 מ-5 עד עכשיו. טוב, זה לא רבי שלו, הוא הסתבך קצת מתחת לסל, בעצם היה לו מזל שהעבירה חילצה אותו מהמצוקה, אחרת אולי היה מאבד את הכדור. כן, מי שראה אותו שם היה צ'יימברס. צ'יימברס עייף וכמעט גם לא לוקח זריקות בדקות האחרונות.
דוד, אתה מאמן פעיל, אני באמת לא מבין למה לא יוציא אותו לדקה וייתן לו לנוח, ככה קצת לחזור לרעננות שלו ולטריות שלו, הוא ממש לא מרוכז, ממש מתקשה לתפקד. תראה, זה שיטה כנראה, ולכל מאמין יש את השיטה שלו, אולי הוא מרגיש שחקן מספיק מנושא שיודע איך לנוח בזמן המשחק ולא לפגוע בקבוצה שלו, הוא בטח יש לו את הניסיון לעשות דבר כזה, אבל בכל מקרה זו שיטה ואתה צריך לבחור מה השיטה הכי טובה עבורך. כן, לפעמים שחקן עושה קצת דקות מנוחה על המגרש עצמו. אני לא בעד זה, כשאין לך לספסל. נתן דורו שפע, יורה, כדור חוזר של צ'ורצ'יץ'. מוטי דניאל וקטש. דורון שפע לקח זריקה קצת מוקדם אולי בהתקפה הזאת. אבל לא בפעם הראשונה. מטבח גדול מאוד. ולא בפעם הראשונה, ואני חושב שפאפי תורג'מן עכשיו חסר לירושלים. הוא היה יכול להוסיף הרבה, יש את המשחק. הסיבה שצביקה הכניס את קאטה שהוא אופציה של זריקה מבחוץ ואופציה נהדרת של זריקה מבחוץ. תראה, קודם כל, כל הכבוד לצביקה שהוא אימין בשחקן ונתן לו הזדמנות לחזור על משחק. אני גם רוצה לציין שקאטה פה משחק באומץ רב, מראה בגרות, וזה דבר שמאוד מאוד יפה לראות אצל הבחור הצעיר הזה. אדי גורדון עם הכדור הזה 5-0-5 עכשיו לסיום המשחק הזה, 3 למכבי תל אביב. והכדור הזה יהיה של מוטי דניאל, עבודת הגנה נהדרת שם של ברד ליף צ'ורצ'יץ'. גם של קאטש. קאטש נראה קשיר לגמרי, יש לו תנועה טובה עם שתי הרגליים, גם בהגנה שמתי לב במיוחד שהוא מתייצב נכון, והוא הולך עם אבי גורדון ללא בעיה, מלווה אותו עם צעדים מאוד מהירים, כך שאולי הבעיה נעלמה. טוב שהוא לא מקשיב לי. מוטי דניאל, אין זריקה לא טובה של מוטי דניאל, שלא רואה הלוח. והנה מן העבר השני, בילי תומפסון. לא, זה היה נוריס קולמן. נוריס קולמן עם 17 ורק אחת עכשיו למכבי תל אביב. הנה פאפי תורג'מן, גבי, כמו שביקשת, כבר אופציית חילוף של פיני גרשון. אחת למכבי תל אביב, 4:15 לסיום המשחק הזה, וקטש עם הכדור. טוב, ירושלים זוכה מן ההפקר כאן לדעתי. כן, הכדור פגע ברגל. ברגל האדם זה נפול ירושלים. ראינו ששחקן באדום. כן, אבל אתה רואה מה שמאמן עושה, הוא מסמל לשופט, השופט קונה את הסימון של פיני גרשון. בוא נראה, אנחנו צודקים בהבחנה שלנו. בטח, פגע ברגל של פיני לוי. אין שום ספק בזה. טוב, פעם הם טועים לפה, פעם הם טועים שם, וזה אפי בירנבוים צודק, זה חלק מהמשחק, אין מה לעשות. פיני לוי, ירושלים עדיין בפיגור של נקודה אחת, והכדורים הולכים לתומסון החם מאוד. והפעם תומסון מגיע ל-19 ומחזיר את היתרון להפועל ירושלים 60-59. קטש עם הכדור, 3:45 לסיום המשחק הזה. בדקות האלה בוחר פיני גרשון לשחק בלי אדי גורדון, וצ'ורצ'יץ' שמן העבר השני הופך את המשחק בפעם המי יודע כמה ל-61-60. כמו שאמר דוד, זה הלחם והחמה של הקבוצה הזאת, לתת את הכדור לצ'ורצ'יץ' מתחת לסל, וזה עובד, זה עבד כל השנה, זה עובד גם עכשיו. צ'מברס עבירה רביעית בניסיון למנוע סל מנוריס קולמן. פיני לוי עשה שם מהלך יפה, נכון דיוויד? תראה את המהלך הזה, מה שנקרא היי-לו, זה דבר שירושלים עושים רוב הזמן במעבר, ושמכבי תל אביב עושה במשחק סט או במשחק של האף קורט. זה מהלך מאוד מאוד ידוע, אבל מהלך לא פשוט לבצע, וירושלים ומכבי תל אביב עושים את זה על הצד הטוב ביותר. התייעצות של שני הזרים של מכבי תל אביב. סרבו אמריקנית, מה שנקרא. לא בסרבית. צריך לציין שבדקות האחרונות עדי גורדון לא היה על המגרש, ובמקומו נוריס קולמן תפס כמה דקות גדולות מאוד ועזר מאוד לבילי תומסון בהתקפה, ושני אלה בעצם מחזיקים את ירושלים. 19 נקודות, 17 נקודות. אגב, אצל תומסון לא רק 19 נקודות, אלא 77% מן השדה, נתון מרשים ביותר. נתון גרשון, יש משהו להגיד למזכירות. בינתיים נוריס קולמן מחטיא את הראשונה שלו מן הקו. נוריס 4-6 בזריקות עומשים. שוויון 61, 3:27 לסיום הגמר הזה. כמו שרבים חשבו, שקול, מעניין, מרתק, המשחק הזה יוכרע רק בדקות האחרונות שלו. ואף מוצא לא תנצח ב-17-25. ג'אמצ'י קצת מתקשה למצוא אופציית מסירה. הנה צ'ורצ'יץ' שמקבל. הכדור לא הולך פנימה, העבירה היא של פאפי תורג'מן, וצ'ורצ'יץ' יודע שהוא יכול היה לעשות מזה מהלך של 3. כמו שציינתי, יורי,
בטיטול ג'מאל. מכבי תל אביב ישר הלכו על תרגיל של איילו, מסירה למעלה והכנסת כדור פנימה לצ'ורה. במשחק מסודר, ירושלים עושים את זה כמו שציינתי במשחק מעבר. שתי הקבוצות האלה עם הניסיון שלהם יודעים מה הלחם שלהם ואיך הם צריכים לשחק ברגעי לחץ. צ'נדס היה האיש שדחף את הכדור פנימה לצ'ורצ'יץ'. מה גם שירושלים עם ארבע עבירות של תומסון נזהרת לא לאבד את השחקן היקר הזה, וזה מקטין מאוד את יכולת ההגנה שלו. גם צ'נדס דרך אגב עם ארבע, ושתי הקבוצות יכולות לנצל את זה הדדית. והנה 0-2 לצ'ורצ'יץ' ברגעים קריטיים מאוד, ומכבי תל אביב מאבדת הרבה מאוד היום בזריקות העונשין שלה. אדי גורדון, 2:50 לסיום המשחק הזה, הוא הולך פנימה לתומסון, צ'ורצ'יץ' אומר יש סל לתומסון, יש גם עבירה במהלך הזה, יכול להשלים 3. דין תומסון במאני טיים לוקח את המשחק על הכתפיים. המנוחה של פיני נתן לו בחצי את השנייה, אני מאמין שזה מה שנתן לבילי את הכוח לתפקד כמו שמתפקד. והוא נתן לו את זה בגלל שהיו לו ארבע עבירות, אולי הוא נותן לו בתנאים אחרים, אבל זה יצא טוב. לא תאמין, אבל הוא שומע מצוין, נכון? פיני גרשם, הוא שמע את מה שאמרת עכשיו, ובא מחייך כולו פה לעמדת השידור שלנו, ו... בוא נגיד, הוא חייך עד ששריקת העונשין הוחמצה. אחרי זה הוא הפסיק אחר. 63-61, 2 לזכותה של הפועל ירושלים. מכבי תל אביב עם הכדור, 2:30 לסיום המשחק הזה, וצ'נדרס מקבל. בואו נראה למה מכבי תלך ברגעים הקשים שלה. ברדליף, ג'אמצ'י מקבל. האם היא תלך לצ'ורצ'יץ'? בינתיים היא הולכת לצ'נדרס, כן, היא הולכת לצ'ורצ'יץ'. אומה. הדורי של קולמן והרים מהר את היד. תומסון נרגע. הרים את היד לפני שתומסון הוא שם בעבירה הזו. ומכבי ממשיכה לאכול, איך אומרים, את הלחם עם החמאה. הולכת לשחקן הציר שלה בלופוס מתחת לסל ומנצלת את הבעיה של הירושלמים עם עבירות שעוד גדול כבר נחיתות הגובה הטבעית. אבל הבעיה הגדולה שלה, שאחוזי הקליעה שלה בעונשין נמוכים מאוד. בשלב זה של המשחק אין דבר כזה של סל קל. ירושלים לא יתנו למכבי תל אביב להגיע לזריקה קלה, והם יכריחו אותם לנצח מהקו. אגב, מכבי תל אביב קולעת 17-26 מהקו, ירושלים קולעת 16-24 מהקו, אחוזים מאוד דומים, שתי קבוצות עצבניות, כן. ולא קולעות באחוזים טובים. מה שמראה כמה מונח, כמה יש במשחק החשוב הזה. 2:08 לסיום המשחק. אדי גורדון. ודורון שפע לאדי גורדון. אדי הולך פנימה ומוריס קולמן מפרק את הסל ומגיע ל-20, ועכשיו הוא שני רק לבילי תומסון ברשימת הקלעים. יש לו מחצית שנייה מצוינת לנוריס קולמן. דקה 45 לסיום המשחק הזה. NFL צ'יימברס. אדי גורדון. נכון, השאלה אם לא היו צעדים. צעדים. איזה איבוד כדור של אדי גורדון. השגיאה מנטלית. רצה להרוויח גם שניות. ראה שהוא לא יכול לסיים את המתפרצת ואיבד את הכדור הזה. עדיין 2 להפועל ירושלים. יש עוד הרבה זמן לשחק. דקה 23 לסיומו של המשחק הזה. אז זאת שגיאה גסה שאתה לא רוצה לראות את השחקן כל כך מנוסה של קפטן שלך. כן, נוריס קולמן מבצע את העבירה הזאת על ברד ליף. גם הוא מגיע ל-4. על שם ה-3. ברד ליף ילך לזרוק בדרך כלל קלה עונשין מצוין. הוא עדיין לא זרק הערב. עברה לאדי גורדון. במקרה הזה זה רביעית של אדי גורדון. ולכן נשאר כל מנה 3. ומה שאנחנו רואים פה זה כמו שני מדגפים שנותנים מלומות אחד לשני. השאלה מי יפול קודם, ואם הוא ישר, אם הוא ישר על הקרקע. דקה 14 לסיום המשחק הזה. 2 להפועל ירושלים, ברד ליף על הקו. כן, השופטים עכשיו עוסקים גם קצת בלעשות סדר פה על הקווים, הרבה מאוד צלמים שרוצים לתפוס את רגע השיא. ובינתיים ברד ליף מול הרבה מאוד אדומים לוקח את זריקות העונשין. הראשונה שלו בפנים,
יכול להשוות בזריקה הבאה. דקה 14 לסיום המשחק הזה. ברד ליף. גם ליף לקח כמה גביעים, אם אני לא טועה. עם הגליל כמובן. בטח. שוויון 65, לברד ליף יש 11 נקודות, ועדי גורדון עם הכדור. תרגיל לטומפסון. כן. עדי גורדון הולך. ברד ליף הוא האיש אחראי על עדי גורדון, שיכול להעיף לך שלשה מעל הראש בלי שתרגיש בכלל. הנה, טומפסון מבצע את החסימה, דורון שפע לוקח את הזריקה. לא, הכדור חוזר של מכבי תל אביב. 49 שניות. ועכשיו, מה צריך דיוויד מכבי תל אביב לעשות? 65-65, 49 שניות, בטוח שיש עוד זמן התקפה מן הצד השני להפועל ירושלים. מכבי חייבת לסדר לעצמה שתי אפשרויות, שתי הזדמנויות לזריקות לסל. אחת עכשיו בזריקה מהירה, והשנייה אחרי ה-30 שניות שנותרו להפועל ירושלים. לכן אין טעם להחזיק בכדור הרבה זמן. אבל הם מחזיקים, אני לא יודע אם זה, אני חושב שזה טעות. אני גם חושב שאתה צודק. 14 שניות על שעון הזריקות, על כל פנים, ג'אמצ'י מכניס לצ'יימברס. בוא נראה מה צ'יימברס הולך לעשות. לוקח זריקה קשה, כדור של הפועל ירושלים. 25 שניות, יכולה לך כדור אחד. אנחנו רואים למה הזגיעה הזאת עולה להם. אולי ביוקר, משום שעכשיו הפוזש עם קולו של ירושלים שיכולה להרוק את השעון ולקבוע כאן ניצחון. 25 שניות, שוויון 65, כדור של הפועל ירושלים, פסק זמן שביקש פידי גרשון. המשטרה לא תאפשר ללכת למגרש. Come on, we go guard. Two guards. Chambers man on the high post. Chura's man. And Nadav is outside. Okay? Open. Go one side. התמונות מצלמות הרבה מאוד לחץ על הספסל הירושלמי. פאפי תורג'מן, עדי גורדון, קצת צופקים שם מן המאמן פיני גרשון. דיוויד, מה הבנת? פיני אמר לפאפי, בצחוק, אני אוהב לך, כי בסוף המחצי הראשונה הוא לקח זריקה מהירה מדי. הם הולכים לסדר פה תרגיל שנקרא אופן, זה תרגיל שמיועד לעשות את שאחד הגארדים, במקרה הזה עדי גורדון, לעשות את החדירה ולחפש את הקליעה או הוצאת כדור. הוא ירצה לעשות את זה. אם אתה מכבי תל אביב, אתה עושה עכשיו פאול מהיר לקבל את הכדור חזרה, או שאתה נותן להם להריף את השעון? יכול להיות שזה כבר מאוחר. לשמחתי, אני לא מכבי תל אביב, אני הייתי עושה פאול פה. גם אני. כן, אבל זה כבר מאוחר. האופציה הזאת הוא לא עושה פאול, מעניין, הוא נותן להם לגלוע. עדי גורדון הולך. יש, לעדי גורדון. יכולה להיות הזריקה של הגביע. ג'אנצ'י זורק. לא נגמר, המשחק לא נגמר. המשחק לא נגמר. חצי שנייה. כן, המשחק לא נגמר. הספסל של מכבי דורש שנייה, דורש לתקן את השעון. הרבה מאוד מאוהדי הפועל ירושלים קפצו. עדי גורדון, האיש שזרק את הסל שקרוב מאוד עכשיו להיות סל הניצחון, אבל יש עוד זמן, המשחק לא נגמר. דיוויד, בוא תנתח את המהלך. תראה, חשבתי כל המחצית על המיסמאץ' הזה עם עדי וברד. ברד זה לא שחקן שיכול לשמוע על עדי גורדון, ובטח לא מבחינת היכולת חדירה שלו. פיני סידר את המהלך כמו שצריך. ואני חושב שמכבי תל אביב היו צריכים לעשות איזשהו מהלך, או פאול, או לבוא ולעשות דאבלטים, שני שומרים על עדי, על מנת להכריח אותו לשחרר את הכדור יותר מוקדם. אבל עוד פעם, זה קל לי מאוד להגיד את זה אחרי המעשה. אני חושב שניתחת את זה נכון, אני חושב שהפאול התבקש, אתה לא נותן לקבוצה להחזיק 25 שניות את הכדור. יש שנייה אחת וארבע עשיריות, גבי, השעון תוקן לבקשת אנשי מכבי תל אביב, ובוא נראה מה מכבי תעשה. כשהיא תחזור מפסק הזמן עם שנייה פסיק ארבע, למדנו כאן בגביע אירופה שדברים מתרחשים ועושים סלים גם בשניות האלה שיש מעט זמן לשחק. בוא נשמע את פיני. דו שוטר, זה מי לטופ! ג'אמשי! ג'אמשי אין קאטה! מה זה שלו מפנים? הם רוצים להתמקד על הקלעים של מכבי, אם זה ג'אמשי, ליף או צ'יימברס. אני חושב ש... פה מכבי צריך טיפ-טיפת מזל, הם ינסו לסדר תרגיל של מסירה ארוכה של נדב כל המגרש. בואו נראה בדיוק מה שקורה. הנה, הגביע של הפועל ירושלים, נגמר. הפועל ירושלים, התרגיל לא עבד למכבי תל אביב,
גביע ראשון להפועל ירושלים, בהופעה ראשונה בגמר, משחק גדול, 67-65, אדי גורדון רושם לעצמו יצא לניצחון, יום גדול לאדומים של הפועל ירושלים. אמרנו שמכבי תל אביב פגיעה בדקות האחרונות, יש בה רפיון, וזה מה שקרה גם היום ולא רק כל העונה, קבוצה מבוגרת שאיכשהו לא התעלתה בדקה או שתיים האחרונות, והגביע לירושלים בהפרש קטן. כן, בילי תומסון 21, קולמן 20, אדי גורדון 15, כולל סל הניצחון. הגביע הזה רשום על השם של אדי גורדון, הוא העלה אותם לגמר עם סל ניצחון, הוא ניצח עבורם את המשחק הזה, והחגיגה באדום פשוט בעיצומה כאן, פשוט בעיצומה. המאמן, פיני גרשון ממש התעלף כאן לידינו עכשיו, ומנסים קצת לעזור לו, לטפל לו, הנה, הנה פיני גרשון, כמו שאני מכיר אותו, הוא מתאושש צ'יק צ'אק, ויהיה לו הרבה מה להגיד. סטטיסטיקה אומרת שפיני גרשון ניצח 7 פעמים כבר את מכבי תל אביב, אבל אף פעם לא ביד אליהו. היסטוריה, לא רק גביע ראשון לירושלים, ניצחון ראשון לפיני על מכבי תל אביב ביד אליהו. קודם כל אני חושב שהניצחון בסוף הוא קולו של פיני גרשון, הוא זה שהחליט על איזה מהלכים הולכים, הוא החליט בצורה הנכונה. יותר מזה, הוא וכל המערכת שלו אכל הרבה מאוד קש בזמן האחרון מבחינת הפרסומת ומבחינת הכתבות. הם חזרו לעצמם, חזרו לעצמם בגדול. יש פה גם עוד כמה עניינים מעניינים, זה ההשלכות של ניצחון הזה ביד אליהו על מכבי תל אביב. אם הפועל ירושלים יצליחו לעבור את הגמר העליון בחצי גמר. כן, זהו כמובן. בידיך שלא יגיעו, דוד. כן, יש לנו את משה גרטל עם המרואיינים הראשונים. גרטל, בבקשה. בבקשה, הוא בורח לי מהידיים, אדי גורדון. הוא אומר, זה לא אני, זה הקהל, ורץ לקהל, ותראו אותו מה שהוא, הוא מטריף את הפועל ירושלים. אדי גורדון, על הכתפיים, אורי. אתם רואים את זה, הוא מסרב לדבר, הוא אומר, זה הקהל, זה הקהל. כן, אנחנו רואים אותו על הכתפיים ורואים גם מילוך חוזר את הסל, סל הניצחון הזה שלו, בפיני גרשון, וממש משתולל כאן בשמחה ליד הספסל של הפועל ירושלים. אני חושב שאמיר יכול לדבר איתו, אמיר, אמיר עם פיני גרשון. הנה, הוא בא אל דיוויד באט, הוא בא לעמדת השידור שלנו, ואמיר בר שלום ישוחח איתו. קודם כל, פיני, איך אתה מרגיש? מה? איך אתה מרגיש? לא יודע, איפה אני בכלל? נהדר. ירושלים. נהדר! אמא, הבאתי גביע! מורן, הילד ויעל! גביע! גביע! מה עכשיו? פיני, מה עכשיו? דובדבן, קצפת, מה עכשיו? אתה ידעו בגיניקים שלך. עזוב, לקחתי תואר! כל מילה שאמרתי, עמדתי בה! כל מילה שאמרתי, שאמרתי, עמדתי בה! קבוצת הפועל ירושלים! טוב, זה פיני גרשון, אתה רואה את זה בין כל מאות האנשים שמקיפים אותנו. יופי, יש לנו זמן, אמיר, תנסה להשיג עוד ועוד מוריינים, אני רואה שפאפי לידך, מה זה פאפי? מה זה פאפי לידי? דחפו את פאפי לפה, פאפי, נראה שכבר ריטואל קבוע, סל בשנייה האחרונה, זה אופי של מנצחים. זה אופי של אדי גורדון, הוא תמיד קולע את הסל הזה, אין מה לעשות חוץ מלזוז לצד ולתת לו לעשות את זה. אני הסתכלתי עליך אתה בשנייה האחרונה, אני חושב שחוץ מלהגן גם אתה עצמת את העיניים והסתכלת למעלה וביקשת משהו. תראה, הוא נכנס לסל, כולם סגרו אליו, הוא זרק את הכדור באוויר, מה שנשאר זה היה להתפלל, הכדור נכנס, אין סיום יותר מתוק מזה. אני חושב שהיום באנו ועשינו את כל מה שהיה צריך לנצח את המשחק הזה, וזה הכי חשוב. אנחנו מדברים על הטווח הקצר, בואו נדבר על הטווח הארוך, הפלייאוף לפנינו. זו הצהרת כוונות רצינית מאוד של הפועל ירושלים. תראה, אני לא רוצה לדבר על הפלייאוף. כל פעם שדיברנו כמה משחקים קדימה, באנו ופספסנו את העיקר. אני חושב שהיום עשינו משחק טוב, כל אחד עשה מה שהוא היה צריך לעשות, ולפלייאוף אנחנו נבוא לשחק באותה עמידה. אפי, תודה רבה ורוץ. כן, אני רואה את אדי גורדון שם בדרך אל משה גרטל, ככה אני מקווה. אדי גורדון, הגיבור של המשחק, גרטל הוא לידך. אדי גורדון בדרך. אורי, תשמע, אי אפשר. אדי גורדון חומק מהעיתונאים. מתחבק וחוזר. הולך, חוזר לקהל שלו. המשחק הוא של הקהל, זה אדי גורדון. כן, גרטל, אבל מה יש לו לחמוק? תרוץ אחריו, תן לו להגיד כמה מילים, אנחנו רוצים לשמוע אותו. אנחנו ננסה, ננסה, הוא שוב חוזר לקהל. כן, הקהל כאן באדום, חוגג כאן, נהנה מכל שנייה, בהמתנה לרגע הגדול ביותר של בתולדות הפועל ירושלים, גביע המדינה, התואר של ירושלים, תואר הכדורסל הראשון של העיר ירושלים.
אמרנו שאם הפועל ירושלים תהיה צמודה עד הסוף, יש לה סיכוי לחולל את המהפך האחרון, וזה בדיוק מה שקרה כפי שניתקנו. אני עדיין בדעה שמאמן של מכבי תל אביב כן היה צריך לעשות פאול, לא לתת לירושלים לעוד 25 או 23 שניות על השעון ולתת להם זריקה אחרונה יקייה. לצביקה היו שיקולים משלו, לא עשה זאת, ועדי גורדון הוכיח לו, אני חושב שהוא טעה קצת בעניין הזה. אבל כל הקרדיט להפועל ירושלים, שיחקה עם כל הלב, עם כל הנשמה, כדורסל לוחם עם התקפה אגרסיבית, הגנה אגרסיבית, ונתנה לשחקן שלה שכל העונה עשה את הסלים החשובים, את הזריקה האחרונה, שעשה זאת שוב, והפעם הוא זוכה בתואר, הוא הקפטן שיקבל את הגביע מידי נשיא המדינה. כן, דיוויד, כבר אמרנו, זהו איתות גדול מאוד של הפועל ירושלים לקראת מה שצפוי בקרב על האליפות, וגם איתות לך, מר מאמן הפועל גליל עליון, עכשיו אתה מרואיין, אז הפועל ירושלים, ואתה אמרת לי לפני המשחק, אם הפועל ירושלים תשחק כאן טוב, זה אומר שיהיה קשה מאוד לגליל עליון, זה אומר שהפועל חוזרת למסלול שלה. אני לא יודע אם זה מפתיע אותך, אבל הרבה לפני המשחק הזה אני ידעתי טוב מאוד שיהיה קשה מאוד נגד הפועל ירושלים. פעם אחר פעם, אני יכול להגיד לך שהפועל ירושלים עשו פה דבר מאוד מאוד מעניין. הם ניצחו את המשחק באותו סגנון שאנחנו כמעט ניצחנו את מכבי בחצי גמר גביע, שיחקו לאט ומבוקר, הכריחו את מכבי תל אביב גם לשחק באותו סגנון, וניצחון מגיע להם, ניצחון מאוד מאוד מרשים. בכל אופן מכבי שיחקו עם כל הלב, לא צריך להספיד אותם. צביקה עשה גם עבודה טובה, למרות שבסוף ניתן לטעון שהוא עשה משהו אולי לא היה נכון, אני לא בטוח, יכול להיות. הירושלמים שרצו לבוא היו איזה 10,000 כאלה, ובמיוחד סבא וסבתא שלי, שקצת קשה להם להגיע לפה, אני שולח להם את אהבתי, זה בשבילהם. אוהב אתכם, אוהב אתכם. עכשיו בוא ותוסיף, עדי, תוסיף על, אני לא יודע איך לקרוא לזה, קור רוח יוצא מגדר הרגיל. אתה מכריע משחקים בשניות האחרונות, אני עוקב אחריך הרבה שנים, עדי, וזה חוזר פעם אחר פעם, והיום יותר מתמיד. הכל מזל. אני מתכבד להזמין את כבוד נשיא המדינה. אין לי מושג, הכל מזל, באמת. ברייזר ויצמן. זה גם מזל. זה לא מזל, חבר'ה. זה כישרון גדול. זה קור רוח. אם זה פעם אחת בחיים, זה מזל. עדי גורדון עשה את זה לא פעם ולא פעמיים, כמו שמיקי עשה את זה לא פעם ולא פעמיים. זה כישרון ענק, זה וויליות מהדרגה הראשונה. כל הכבוד לבחור. עכשיו הרגע הגדול, הרגע הגדול של הפועל ירושלים, של האדומים, של הקהל הגדול הזה שהגיע מירושלים בשיירות ארוכות, ויעלה בשיירות ארוכות ושמחות כל כך. ביה המדינה, לראשונה, להפועל ירושלים, עדי גורדון, הקפטן, יקבל אותו מנשיא המדינה. עדי גורדון, הפועל ירושלים ניצחה את מכבי תל אביב. איזה יופי, איזה תמונה, איזה שחקן גדול מקבל את הגביע. השחקנים, נער הגשת, מקבל מדליות. לא נשכח את התמונה עצומה של בילי תומפסון עם 21 נקודות, נוריס קולמן שהנפלא במחצית השנייה, בעיקר במחצית השנייה, כשצ'מברס נפלש מאוד במחצית השנייה. שעדי ישב על הספסל דקות רבות, ונוריס קולמן לקח אחריות, וכמה הוא רצה להוכיח למכבי תל אביב שהם טעו כששחררו אותו, שלא סמכו עליו בתור שחקן התגבורת הזר. 21 תומפסון, 20 קולמן, 15 עדי גורדון, שפע עם 9, פאפי טורג'מן עם 2, הם האנשים שעשו את מניין הנקודות ואת הגביע להפועל ירושלים. למכבי תל אביב רק 2 פחות, אבל זה כל כך הרבה 2 פחות. ראינו את גביע אירופה מוכרע ל-1 פחות לפני שבוע, בהחלטה מעוררת מחלוקת של השופטים. כנראה יש משהו בגמר גביע שמביא לדרמות הכל יותר. עכשיו השמחה מלמעלה. איזה תמונה. הבלונים בהרבה צבעים, אבל אתה רואה רק אדום. אתה רואה רק אדום. לפני שבוע ראינו רק ירוק, היום אנחנו רואים רק אדום. מה נראה בעוד שבוע, אין לדעת. פיני גרשון, החטיבות שהוא יעשה בירושלים במשך הלילה הזה, הרבה שמח יהיה שם.
זהו, אני רק אגיד כאן שלום לצוות הגדול הזה שליווה אותנו, דיוויד בלאט, שהולך עכשיו להתמודד עם הפועל ירושלים. שיהיה בהצלחה, אדוני. תודה. המאמן, פרופסור גבי בנדור, תודה רבה לך. מאיר איינשטיין היה כאן קודם עם אפי בירנבוים, והיה לנו את משה גרטל ותמיר בר שלום ואת ענת דרייקור. אז אני אומר, אני אורי לוי אומר תודה רבה רבה לכולם. גביע של ירושלים מחכה לנו דרך ארוכה עם שיירה שמחה למעלה להרים שם בירושלים. תודה רבה לכם.